טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ערב טוב ומבורך. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס דוד המלך. דוד מלך ישראל, מידותיו, צדקותיו, השבח שלו, המעלה שלו, ובעיקר נעמוד על זה שדוד המלך היה שבור ורצוץ כל ימי חייו, נרדף, בעל יסורים, ועם כל זאת זכה דוד המלך להחזיק מעמד ולעמוד בכל ניסיונות החיים. איך וכיצד ובזכות מה? אולי גם אנחנו נלמד מוסר השכל ונדע מה הסוד של דוד המלך להחזיק מעמד בכל הניסיונות, וגם אנחנו בגלות הארוכה שלנו עם היצר הרע שהולך ונהיה יותר סמיך ויותר גדול מיום ליום, נדע גם אנו איך להחזיק מעמד בעזר השם. השיעור הזה הוא שיעור ראשון בנושא של דוד המלך בעזר השם יתברך, כפי הפרטים שאמרתי, ואם ירצה השם בשיעורים קרובים אנחנו נלמד על המלחמות של דוד המלך, דוד המלך וגוליית, מגן דוד מהו, על החיים של דוד המלך, על הפטירה שלו, על ספר תהילים ומה יש בספר הזה, מה ההלכות שיש בספר הזה. אם ירצה השם, לאט לאט נגיע לכל פרט ופרט בעזר השם יתברך. בשיעור היום שלפנינו נשלב גם כן דברי חוכמה וידיעות גדולות, כמו מה המקור לשם נוגה, קוראים למי שהיא נוגה, מה המקור לשם שלה, מה הטבע של אישה כזאת שנולדה ונקראת בשם נוגה. אני לא כל כך בטוח שאם ההורים שלה היו יודעים מה זה השם הזה, אם היו קוראים לכך, נראה אם ירצה השם בהמשך השיעור. נלמד מי רצח את ישי, אבא של דוד המלך, וגם את האימא שלו. נלמד מה זה מעלת הדבקות בשם, ומה זה מידת הענווה, ומה הסגולות שלהם. נלמד האם מותר לאדם ללמוד כישוף, האם מותר לאדם ללמוד אסטרולוגיה, הורוסקופ, למרות שבשיעור הקודם למדנו שיהודי לא מתנהג על פי זה, אבל האם מותר ללמוד לידיעה בעלמה. נלמד מה הצורה של המטבעות של דוד המלך הנפיק על שמו. היה למטבע איזושהי צורה, מה היה שם? ועוד נלמד איך יזכה האדם למצוא חן בעיני אלוקים ואדם, אפילו שלא קוראים לו חן, אפילו שהשם שלו זה לא חן, אף על פי חן יש לו חן, איך והכיצד. ונסיים בעזרת השם יתברך בנקודה הזאת, מפני מה זכה דוד המלך להיות מלך וכל זרעו אחריו מלכי יהודה, וגם הוא עתיד להיות מלך המשיח, משיח בן דוד, מפני מה זכה דוד. אלו הכותרות שאם ירצה השם בשעה הקרובה נעסוק בהם. תחילה נתחיל עם התעודת זהות של דוד המלך. מי היה דוד? מה היה דוד? האבא של דוד, כולנו יודעים, היה ישי. האמא של דוד הייתה נצבת בת עדאל, זה האבא והאמא. דוד המלך נולד בשנת 2854 לבריאת העולם, והוא נולד בבית לחם, הוא חי 70 שנה, ונפטר בשנת 2924 לבריאת העולם. מתוך 70 שנות חיותו, 40 שנה היה דוד מלך, כפי שאומר הפסוק, 7 שנים דוד מלך בחברון, ועוד 33 שנה דוד המלך מלך בירושלים. סך הכל 40 שנות מלכות מתוך 70 שנות חייו. דוד המלך נשא מספר נשים, והם מיכל, אביגיל, אחינועם הישראלית, מעכה בת תלמי, חגית, אביטל, רצפה בת איה ובת שבע. אלו היו נשותיו של דוד מלבד הפילגשים. הפסוק אומר שדוד המלך היו לו בנים מכל אלו אנשים מלבד הפילגשים, ובפסוקים מפורשים שמות הבנים של דוד המלך וגם שם של בת אחת. וכך מוזכר, בני דוד היו אמנון, כלאב, אבשלום, אדניה, שפתיה, יתרעם, שמוע, שובב, היה לו גם ילד שהשם שלו שובב, נתן, שלמה המלך, יבחר, אלישוע, נפג, יפיע, אלישמע, אלידע, אליפלת,
ואל פלט, נוגה ירימות, אלו הבנים, ובת אחת ושמה תמר. בת אחת ושמה תמר, וכל אלו שהזכרתי היו בנים. זאת אומרת, מה שכתוב בפסוק, כל בני דוד, מלבד בני הפילגשים ותמר אחותם, זאת אומרת שכל אלו השמות שהזכרתי לפני כן, כולם בנים זכרים. זאת אומרת שמה שכתוב בפסוק, ונוגה ונפג ויפיע, נוגה זה שם של בן, זה לא שם של בת. ויש רבים היום שקוראים לבנות שלהם בשם נוגה, אבל בתנך מוזכר המקור הראשון שנוגה זה בן זכר של דוד המלך. יש גם הרבה טועים וקוראים היום לבת בשם אופיר, ואופיר מוזכר בתנך שהוא שם של בן זכר. אז מה הם קוראים לו בשם של בן? אז מה אכפת לי? אז היה בן לדוד המלך וקוראים לו נוגה, ואני קורא לבת שלי נוגה. רבנו אריזל כותב ומובא בדברי המקובלים, אם קוראים לבת בשם של בן זכר, זאת בת שקשה לה מאוד להגיע להיריון וללדת. הבת הזאת תתקשה להביא ילדים לעולם. לכן לא רצוי לקרוא לבת בשם של בן, ואם ראינו שנוגה זה שם של בן מבני דוד המלך, לכן לא רצוי לקרוא לבת בשם זה. יבוא אדם ויאמר לי, כבוד הרב, טוב, אני מסכים איתך, נוגה זה שם של בן, הבן של דוד המלך, אבל אני קורא נוגה על שם כוכב נוגה, לא על השם של הבן של דוד המלך. יש כוכב בשבעה כוכבי לכת, אחד מהם נקרא נוגה, אז אני אקרא לבת שלי נוגה על שמו. מובא בספר כתר שם טוב, לכן מביא בשם ספר פחד יצחק, מי שקורא בשם נוגה, הטבע של נוגה יפעיל פעולה של שיבוש מקור האישה. זאת אומרת, זו אישה שהמחזור שלה לא יהיה תקין, וממילא תתקשה להביא ילדים לעולם. זאת אומרת, גם אם קראת על שם כוכב נוגה, אתה בבעיה. וגם אם קראת על שם של הבן של דוד המלך שנקרא נוגה, אתה בבעיה. מכאן למדנו דבר אחד, אשרי האדם שבא לשיעורי תורה ויודע מה זה נוגה, מה זה אופיר, איך לקרוא לילדים, מה לעשות, ולא מגיע אחר כך לידי תסבוכות, הוא בעצמו ובניו, אשרי מי שעמלו בתורה. טוב, זה הייתה הערת ביניים לגבי בניו של דוד. עכשיו נראה קצת את ההיסטוריה של דוד, מה עבר דוד בחיים שלו. כמובן אני לא אקריא את כל התנך, מה כתוב על דוד המלך, אבל אני אקריא בעיקר את הקשיים שעבר דוד המלך בחיים. כמה סבל, כמה צער, כמה רוע עבר דוד המלך בחיים, כאשר המטרה שלי תהיה להגיע בסוף למסקנה איך הוא יחזיק מעמד עם כל הקשיים האלה, שאולי גם אנו נלמד איך מחזיקים מעמד בכל סבלות החיים. דוד המלך היה הבן השביעי של אישי ונצבת, הוא היה המלך הראשון לבית יהודה, הבן הכי קטן להורים האלה. בצעירותו הוא היה רועי צאן, היה דוד המלך לוקח את הצאן והיה מנהיג אותם בצורה חכמה. קודם כל היה משחרר את הצאן הקטנים ללכת למרעה שיאכלו את העשב הרך, אחריהם את הצאן הבינונים שיאכלו את העשב שהוא לא קשה ולא רך, ולבסוף היה שולח את החזקים שיש להם שיניים חזקות שיאכלו את הצאן הקשה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה דוד מתנהג ברחמים אל הצאן, לא שולח את כולם ביחד, אלא אתה נותן קודם טיפול לרקים, ואחר כך לבינונים, ואחר כך לגדולים. אתה ראוי להיות מנהיג. הקדוש ברוך הוא שולח את שמואל הנביא בציווי לבוא ולמשוח אחד מבניו של אישי למלך. מגיע שמואל לביתו של אישי, והנה הוא רואה אחד גבוה גבוה. מה זה גבוה? אליאב. הוא חושב שזה מתאים למלוכה. הוא רואה את הבן השני, חושב שהוא מתאים, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, השם יראה לעיניים ואדם יראה ללבב, בזה אני מואס, זה גאוותן, בזה אני לא רוצה, עד שנגמרו כל השישה בנים של ישי. אומר שמואל, לא לחינם הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך, יש לך עוד בן? אומר ישי, יש עוד אחד עם הצון בשדה. אומר, תקראו לו, והנה מגיע דוד. איך שרואה אותו שמואל הנביא, הוא נרתע. הוא רואה אותו אדמוני, אדמוני זה תגיד כמו ג'ינג'י כזה, אדום. הוא אומר, אולי זה רוצח כמו עשיו, שופך דמים. אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל, נכון הוא שופך דמים, אבל הוא שופך דמים על פי הסנהדרין,
על פי התורה הוא עושה מלחמות ושופך דמים, זה לא סתם רוצח. דוד המלך זוכה שצולחת עליו רוח השם, שורה עליו רוח הקודש, ומיד ששורה רוח הקודש על דוד, היה אז מלך בפועל על עם ישראל, שאול. שאול המלך מסתלקת ממנו השכינה ורוח הקודש, במקביל היא שורה על דוד המלך. שאול המלך מקבל רוח רעה באותה רגע, ודוד המלך נבחר להיות מנגן בכינור לפני שאול, כדי להסיר ממנו את הרוח רעה שהייתה מבעטת את שאול. כאשר דוד המלך יוצא למלחמה על גוליית ומנצח אותו, כפי שאם ירצה השם נלמד בשיעור אחר בהרחבה, ומנצח את גוליית, יצאו כל הנשים והתחילו לשיר, היכה שאול באלפיו ודוד ברביבותיו. זאת אומרת, שאול היכה אלפים ואילו דוד היכה עשרות אלפים. נכנסה קנאה בליבו של שאול, ומאותו היום והיא עוין את דוד, היה מחפש להרוג ולהמית את דוד. מה שאנחנו נספר תכף, איך היה מחפש ואיך ניסה להרוג אותו בהרבה פעמים, על פי הפשט, מכיוון שהיו משבחים את דוד ולא שיבחו את שאול, נתנו את הכבוד לדוד ולא נתנו לשאול, לכן היה כואב לו, לכן היה רוצה להכניס בו עין הרע, אבל זה על פי הפשט. אבל נדע לנו שעל פי סוד, יסוד גדול בשורשי הנשמות של דוד ושאול, והכל היה רק עניין חיצוני, אבל בפנימיות היה להם לב שלם אחד אל רעהו. דוד המלך כאמור היה נבחר לנגן לפני שאול, היה מנגן בכינור, ומספר פעמים תוך כדי ניגון שאול היה תופס תחנית והיה מנסה לדקור אותו ולהרוג אותו, אבל בהשגחה פרטית ברגע האחרון דוד ניצל. הפסוק אומר, ויהי שאול אויב את דוד כל הימים. דוד היה בורח מפניו ועוד הפעם חוזר, ועד שהגיע למצב ששאול מחפש להרוג את דוד, והבת של שאול שהייתה אשת דוד, מיכל, מילתה את דוד דרך החלון, שלשלה אותו דרך חבל דרך החלון, ושמה בובה במקומו במיטה שיחשבו שדוד נמצא, וכך דוד הספיק לברוח, כך מפורש בתנך. דוד המלך בורח לרמה, הוא פוגש את שמואל הנביא, הם יושבים ועוסקים בעניין בית המקדש, איפה ייבנה בית המקדש, ועדיין הודע לדוד ששאול עוין אותו, הוא בורח אל אחימלך אשר בעיר נוב, הוא מבקש מאחימלך, זו עיר של כהנים, הוא מבקש ממנו שייתן לו איזה פרוסת לחם לאכול. אחימלך נותן לו לחם, דוד מבקש ממנו, תן לי גם כן איזה חרב שיהיה איתי, הוא נותן לו את החרב של גוליית גם, ודוד יוצא משם. ואז דואג האדומי הולך ומלשין לשון הרע לשאול, כאילו דוד קושר קשר עם אחימלך למרוד. שאול המלך מוציא צו והורג עיר שלמה של כהנים, את נוב עיר הכהנים, רק אחד נשאר מאיתם. דוד בורח משמה אל אחיש מלך גת. הוא מגיע לאחיש מלך גת, ושם גם הוא מסתבך, ושם הוא משחק את עצמו משוגע, מוריד את הרוק על השפתיים, על הזקן, עד שאחיש מלך גת אומר, כנראה זה לא דוד, ושולח אותו. משם בורח דוד למערת עדולם, 400 איש מתאספים איתו, מראה נפש, בעלי צרות, והוא עם הצרות שלו, ועוד 400 איש עם הצרות שלהם, הולכים ביחד. דוד המלך לוקח את אביו ואת אמו ואת כל משפחתו, היות ושאול כבר רדף גם אותם, והם הולכים ובורחים עכשיו אל מלך מואב. כשהם מגיעים למלך מואב, דוד המלך יושב עם אביו ואמו ומשפחתו, שומע שאול שיש אויבים על עם ישראל, הוא יוצא להילחם כנגדם, ואז מלך מואב הורג ורוצח את אישי האבא של דוד שהיה צדיק כסד עולם, את האימא שלו, את כל אחיו של דוד, ורק אחד הצליח לברוח. דוד המלך עם הצרות האלה, כשהוא שקול מכל בני משפחתו, הוא בורח ליער חרט, הוא בורח משם לקהילה, ואז הקדוש ברוך הוא מודיע לו בנבואה ששאול, אנשי המקום יסגירו אותו לשאול שם בקהילה. משם בורח דוד למדבר זיף, משם הוא בורח למקום שנקרא מעון, משם הוא בורח למקום שנקרא מצודות עין גדי, שם הוא פוגש את שאול במערה, וכמעט יכל להרוג את שאול, אבל הוא נמנע מלהרוג אותו. שאול מבקש ממנו, בבקשה,
אל תכרית את זרעי. דוד מפחד להסתבך יום אחד עם שאול שלא יהרוג אותו פעם, אפילו שהוא הבטיח לו. דוד עולה עם 600 איש לאחיש מלך גת, ואז נודע לדוד המלך ששאול ובניו נפלו במלחמה. שאול מת במלחמה עם בנו יהונתן, ואז דוד בתור אהבה מספיד אותו ואומר, איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה, הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. זה קינה מקורית של דוד המלך על שאול ובניו. זה שהיה רודף אותו כל החיים, זה שניסה להרוג אותו וכמה פעמים ברגע האחרון ניצל מאיתו, דוד לא החזיר לו רעה, אלא עוד שיבח והספיד אותו ביום פטירתו. זו מסכת דוד בבריחות מפני שאול, אבל כאן עדיין לא נגמר הצרות שלו. דוד המלך מסתבך אחר כך בסיפור של בת שבע, שעל זה אני לא אחזור כאן, דיברנו על זה בשיעורים אחרים. בסופו של עניין בא הנביא ומודיע, נתן הנביא, ודוד המלך נחרץ גורלו, את הכבשה ישלם ארבעתיים, ארבעה צרות מארבעה ילדים. ילד שילדה לו בת שבע לפני שלמה, הילד הבכור חולה ומת, זה צער ראשון. צער שני זה אמנון ותמר, שני הבנים של דוד, רחמנא ליצלן, חוטאים אחד עם השני. איזה צרה ואיזה חרפה יש לדוד המלך בתוך ביתו, שאח עם אחות הגיעו למצב של גילוי עריות. והגזרה הרביעית, אבשלום הבן שלו שיוצא למרוד באבא. חצי שנה דוד המלך היה בורח מפני אבשלום. יצא דוד המלך מהבית, מהארמון, וברח מפני הבן שלו, והשאיר שם 10 פילגשים. בא אבשלום על כל 10 פילגשים של האבא שלו וחילל אותם. דוד המלך נמצא הולך, הפסוק אומר, עולה במעלה הזיתים, הולך הלוך בבכו, אבל וחפוי ראש. אומרים חז"ל, עד כדי כך היה צערו של דוד המלך כל כך גדול. אומרים לנו חז"ל, אמר רב יהודה, ביקש דוד לעבוד עבודה זרה. הגיע כל כך למצב נפילה, תראה כמה מכות אני מקבל בחיים. ביקש דוד לעבוד עבודה זרה, והנה לקראתו חושי הערכי. אומר לו, מפני מה אתה רוצה לעבוד עבודה זרה? אומר לו דוד, שלא יהיה חילול השם. אומר לו, איזה חילול השם? אומר לו דוד, כולם הוא יגיד, הוא מלך צדיק כמוני, סובל ככה צער. ככה עשו לו הבן שלו אבשלום, חילל את כל הנשים שלו בארמון, עשה לו צרות כאלה גדולות, יבואו אנשים יגידו, תשמע, אין דין ואין דיין, חס ושלום. אז לכן אני רוצה לעבוד עבודה זרה, לשם שמיים, לפחות שיהיה איזה אליבי לקדוש ברוך הוא, שאנשים יגידו, הבן אדם עובד עבודה זרה, לכן הקדוש ברוך הוא מכה אותו. אבל לא ידברו סתם אחרי הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו, חושי ערכי, גם בלי שתעבוד עבודה זרה, אנשים, סתם הקדוש ברוך הוא לא מכה אותך, ולא ידברו ככה. אתה לקחת אשת יפה תואר, מזה נולד אבשלום. נכון שעל פי התורה מותר לקחת אשת יפה תואר, אבל במלחמה. אבל הסוף של מי שנושא אשת יפה תואר מקבל בן סורר ומורה. לכן הגעת למצב של אבשלום. נגמר הסיפור עם אבשלום, ואז דוד המלך פוגש את שמעי בן גרה, שעומד ומקלל אותו, יצא יצא ומקלל ויסכל באבנים את דוד ואת כל עבדי המלך. עומד מול דוד, מקלל את דוד, כללה נמרצת. הפסוק אומר, בצלע הער לעומתו, הלוך ויקלל, ויסכל באבנים לעומתו, ועיפר בעפר, בעפר, זורק עליו עפר, אבנים. דוד המלך, אבישי, רוצה לפגוע בו. אומר לו דוד המלך, אני חלו ויקלל, השם אמר לו כלל. סתם בן אדם לא מקלל. בן אדם אין לו כוחות לעשות שום דבר מדעת עצמו. כולם רובוטים בעולם. זה הקדוש ברוך הוא שלח אותו לקלל. עזוב אותו, לא הורג אותו. נגמר הסיפור הזה עם שמעי בן גרה, והנה שבע בן בכרי יוצא למרוד בדוד. אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי. איש לי אוהליך ישראל. עד שיואב רודף אחריו והורג אותו. לא נגמר הסיפור הזה, 3 שנים עוברים, עובר זמן, והנה 3 שנים רעב על זה שלא הספידו את שאול כראוי כשנפטר. 3 שנים רעב בעם ישראל צרות. עובר הסיפור הזה, דוד נכשל אחר כך לספור את עם ישראל, כפי שמסרנו שיעור שלם, סמוי מן העין,
ואז הקדוש ברוך הוא בעוון זה שדוד סופר את עם ישראל, מכה מגפה, ויפול ביום ההוא ביום אחד 70 אלף איש מעם ישראל נפלו. ובסוף ימיו קם לו הבן האחר, אדוניה בן חגית, וגם הוא עכשיו מתנסה למלוך. עד שהיה צריך לערב נביא באמצע נתן הנביא, ולהצעיר ששלמה יהיה מלך. כללו של דבר, בכל הפרטים האלה, דוד המלך סבל רוב ימי חייו, צער, יסורים, רדיפות, ירידת המוחין. איך הוא החזיק מעמד בכל זה? איך הוא לא נפל? אפילו שהוא כמעט נפל לגמרי, אבל איך הוא לא נפל? במה הוא החזיק מעמד? זה הרצון שלי ללמד כאן בשיעור, וזה נראה בעזר של מאמרי הזוהר. אבל לפני כן אני אקדים עוד שורה מהגמרה. הגמרה מסכת סוטה אומרת לנו, לדוד מכתם, כתוב בתהילים לדוד מכתם. מה הפירוש המילולי של מכתם? דורשת הגמרה, על פי הדרש, אומרת הגמרה שהיה מח ותם לכל. מה זה מח? אומר רש"י, היה בן אדם ענב ותמים. זה דבר ראשון, היה ענב ותמים. דבר שני, אומרת הגמרה מכתם, שהייתה מכתו תמה, שנולד מהול. היה צדיק, נולד מהול. דבר שלישי, אומרת הגמרא, מחתם מלשון ענבה. כשם שבקטנותו הקטין את עצמו, גם באחריתו, גם בגדולתו הקטין את עצמו. זאת אומרת, רצון הגמרא לומר, תדע, המסלול חיים של דוד המלך הגיע על ידי ענבה והכנעה. אנחנו עכשיו ניכנס למאמרי הזוהר, בעזרת השם יתברך, ונראה איזה הכנעה, איזה ענבה, איך הגיע דוד המלך למצב כזה, ובכוח מה יחזיק מעמד. עוד גרגיר אחד קטן, הפסוק אומר, אגורה באוהליך עולמים, כך אומר דוד המלך. שואלים חז"ל, וכי עלתה על דעתו של דוד לחיות לעולמים? מה זה אגורה באוהליך עולמים? אף בן אדם לא חי לעולם, אלא אמר דוד, הלוואי ואני אזכה, ויהיו דבריי נאמרים בבתי כנסיות ובתי מדרשות. דוד המלך החל לעצמו, שישבו בני אדם בשיעורי תורה, וידברו ממנו. זה מה שאנחנו עושים עכשיו. יושבים ומספרים סיפורים, כל השיעור הזה זה סיפור חייו של דוד המלך. בואו נראה איזה מוסר השכל אפשר לקחת מכאן. הזוהר הקדוש שנלמד כרגע מוסב על פרק בתהילים, פרק סמך ג', ששם כתוב כך. מזמור לדוד בהיותו במדבר יהודה, באחד הבריחות שלו, הוא היה במדבר יהודה, ושם דוד מתחיל להתפעל, לשבח את הקדוש ברוך הוא, אלוהים, אלי אתה, שחריך, צמאה לך נפשי, קמה לך ושרי, כן, בקודש חזיתיך, לראות עוזיך וכבודיך, כי טוב חסדך מחיים, שפתי ישבחונך, כן, אברכך בחיי, בשמך אשא כפי, אם זכרתיך על יצועי, באשמורות אהגה בך, כי היית עזרת לי ובצל כנפיך ארנן. ומה שחשוב לשיעור שלנו זה הפסוק הבא, דווקא נפשי אחריך, בי תמך ימיניך. בואו נקרא את הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, מה שכתוב מזמור לדוד בהיותו במדבר יהודה, מפרש, מה שאמר לדוד, היינו שהיה גבר שלים בתיקונו, איש שלם בתיקוניו, רצה לומר כל מידה ומידה שהיה אוחז בה, אחז בה בשלמות. כגון שהיה קשה לכעוס בשלמות, חכם בשלמות, ענב בשלמות וכדומה. גבר מתקנה, איש מתוקן, שאינו חסר שום מידה טובה, אלא היה מתוקן בכל מידות טובות. גבר זכה, איש צדיק, שכל מידותיו היו לשם שמיים. דוד ודאי, דלה השתנה לעלמין, שלא נשתנה לעולם מפרקו הנאה. זאת אומרת, בין בגדולה, בין בצער, היה אדם שלם. ורמז לדבר, כי דוד הוא דוד בין ביושר, בין למפרע. איך שתכתוב את השם דוד, אתה יכול לקרוא אותו מההתחלה לסוף, ומהסוף להתחלה. להורות לך, דלת ובדלת, להורות לך, שדוד המלך בכל מצב, בין אם הוא היה עם מוחים גבוהים, בין אם הוא היה בנפילות, תמיד הוא היה בשלמות עם הקדוש ברוך הוא. בהיותו במדבר יהודה, דשיבחא דוד, אף על גב דבצערי אבה. זהו שבחו של דוד, אף על פי שהיה בצער מפחדו של שאול המלך, שהיה קרוב אליו במדבר יהודה. ואף על גב דאבו רדפי הבטרי, אף על פי שהיו רודפים אחריו ממש, הוא צער על צער. עם כל זאת, הייתה שירתו מתוקנת, שהיה משבח את הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים באיזה צער היה דוד, לאיזה דרגה הגיע דוד. הפסוק אומר, כפסע בינו ובין המוות. על פי הפשט, דוד המלך עמד בין חיים למוות מבחינה גשמית, שעמדו להרוג אותו.
אבל עכשיו נלמד בקטע הבא בזוהר, שהוא עמד בין החיים למוות מצד השטן והסטרא אחרא, שעמד להפיל אותו כמעט ולמחוק את השם דוד מהעולם. נקרא את זה בקטע הבא. אמר רבי שמעון, תחזה דוד כדידחיה להרע אחרא וצערינדה. דוד המלך כשנדחה לארץ אחרת בברכון פני שאול שרצה לאורגו וצערו אותו, ולפום צערי דחיה מהרעה קדישה ומחמת צערו וחלישה דעתו, נפל לקטנות המוחין וירד ממדרגתו. אף על גב דנחית מדרגוי לדרגת התא, אף על פי שירד ממדרגותיו למדרגה תחתונה, היינו לחוץ לארץ הנקראת מדרגה תחתונה, ושם הוא משכן החיצונים, ונתגברו בו החיצונים לאטוטו לסטרא אחרא, להחטיא אותו. עם כל זאת קם בקיומי, עמד במעמדו ובקדושתו ולא נפל, ולא עלה לסטרא אחרא והסתמר ממנו, ולא נכנס בסטרא אחרא ונשמר ממנו. מה הכתיב שאמר דוד ליהונתן? ואולם חי אדוני וחי נפשך, כי כפסע, פירוש, כשיעור פסיעה אחת היה ביני ובין המוות, כי כמעט שלא נהרגתי על ידי שאול. זה בגשמיות, אתה יכול להסביר על פי הפשט, נהרגתי. וכאן דורש רבי שמעון, כי המוות היינו הסטרא אחרא נקרא מוות, דאנחית בדרגו ידעבה באי שיעורה, כי דוד ירד ממדרגותיו עד שהיה בו שיעור פסיעה בינו לבין הסטרא אחרא, ועם כל זאת הוא התחזק ועמד בקדושתו. זאת אומרת, דוד המלך עבר ניסיונות קשים מאוד, חלישות המוחין, אין מוח, היצר הרע מבלבל את המחשבות, מבלבל את הדעת, הבן אדם מוצא את עצמו עוד שנייה, אוי ואבוי באיזה בור הוא נמצא. ועם כל זאת דוד המלך מחזיק מעמד. אכן רבותיי, זה כך, ליפול זה קל מאוד, והשטן מחפש להפיל, ועוד איך שמחפש, אבל להיכנס לקדושה זה קשה מאוד. להיכנס ליהדות זה לא קל, אבל ליפול מכל היהדות זה אפשר ברגע אחת. רבנו החסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי, סב סבו של רבנו החידה, כותב בספרו חסד לאברהם, הקדושה בלי ספק היא דבר יקר מאוד ובלתי נמצאת לאדם אלא אחרי טרחה מרובה, וקל אבל לאבד אותה. שאם יתעורר האדם ברוח קדוש כל ימיו, כל החיים יהיה ברוח הקודש, אפילו ברגע קטן יכול לרדת אל התכלית, כמו שאומר דוד, כפסע ביני ובין המוות, שאפילו היה אחוז למעלה בספירות העליונות, כמעט רגל של המרכבה, אברהם, יצחק ויעקב, הכיסא עומד על ארבעה רגליים, דוד הרגל הרביעי ירד בטלטולו וכמעט יצא החוצה, עד שלא נשאר בינו אלא כפסע לבין המוות. וכן אמר דוד המלך, כמעט שכנה דומה נפשי, כמעט שלא נשאר ביני לבין דומה לבין הגיהנום, בקלות להתאבד. קל, קל מאוד ליפול לסטרא אחרא. והוא מסביר לך גם איך זה עובד. הטעם, כי הסטרא אחרא, אני מקריא את לשונו, הסטרא אחרא נקראת זונה מופקרת, נמצאת בכל מקום. אם בישיבתה היא יושבת על פתח ביתה, ואם מתהלכת בחוץ, ואם ברחובות, והמבקש מיד והנה אישה לקראתו. אבל הקדושה היא לא כך. הקדושה, חס ושלום, זה לא אישה זונה. הקדושה זו בת מלך. בת מלך יושבת בארמונה ונעלמת, וצריך הרבה טרחה להגיע אל בת המלך. למה עשה הקדוש ברוך הוא כך? שלטומאה ברגע אפשר לפגוש אותה, ואילו את הקדושה צריך הרבה טרחה. והוא כותב, הטעם, היות שגרם חטא אדם הראשון, הוא גרם שהקדושה תיעלם ויהיה קשה להגיע אליה, ויהיה קל להגיע אל הטומאה. הכל בגלל חטאו של אדם הראשון, שאנחנו ניצצות מנשמת אדם הראשון. לענייננו, חז"ל אומרים לנו, דברי תורה קשה לקנותם ככלי זהב, אבל קל לאבדם ככלי זכוכית. קשה לקנותם כמו כלי זהב, כמה צריך לחסוך עד שתקנה איזה כלי יקר של זהב, אבל קל לאבד אותם כמו כלי זכוכית, ברגע, הופ, נפל נשבר. תראה במציאות המוחשת, אם אתה עומד על בניין גבוה 100 קומות, לזרוק חפץ משם ללמטה זה בקלי קלות, רק תפתח את היד ונפל החפץ מלמעלה ללמטה. אבל אם אתה עומד למטה ואתה רוצה לזרוק משהו למעלה, זה לא פשוט.
לא קל להשליך מלמטה ללמעלה, אבל קל להשליך מלמעלה ללמטה. החיים כולם, רבותיי, מלאים ניסיונות, וניסיונות קשים ומרים. כשאנחנו פותחים את העיניים בבוקר ואנחנו מתחילים את התפילה, אז דבר ראשון אנחנו אומרים שאל תביאני לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, ועולה של עולם תעשה טובה שלא ניפול היום. מתחילים את התפילה, איך שאתה מתחיל את התפילה, והאלוהים ניסה את אברהם. חביבי, תזכור, עומד לפניך היום עם ניסיונות. האלוהים ניסה את אברהם. אתה יהודי, בנו של אברהם, תהיה מוכן. לא נולדת לעולם הזה לפיקניק, לא נולדת בעולם הזה לעבור אותו כך. היום יש לך מלחמה יומית, ניסיון יומי לפי מצב היום ושורש נשמתך. לך תצא ראש עכשיו במלחמה הזאת. קודם כל נותנים לך תזכורת. האלוקים ניסה את אברהם, ואין ביטחון לאף אדם להינצל מכך. וניקח דוגמה ונראה את הצדיק שהתורה עידה עליו איך נפל. פרשת נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוקים התהלך נוח. אתה רואה מפורש, הקדוש ברוך הוא מעיד על נוח שהוא צדיק. נוח זכה לדבר עם הקדוש ברוך הוא פה אל פה. נוח זכה להיות שומר הברית ולצאת ולשרוד במבול, מה שאף אחד לא זכה, ובזכותו כל בני ביתו, המשפחה שלו גם זכו אחריו. וזה נוח הזה, אחרי 600 שנה של צדקות. ויחל נוח איש האדמה, נעשה חולין, שתה, השתכר והתחלל. אתה רואה איך אפשר 600 שנה לגמד אותם פתאום ברגע. איך אדם שיש לו שם טוב וכו', ברגעים מספר, אופ, יכול להידרדר. אם כן דוד המלך, אם כן נוח, דוד המלך לא נפל. נוח נפל, אבל דוד לא נפל. שאלה נשאלת, מה עשה דוד כדי שלא ליפול? אם הוא היה ממש לפני הנפילה, כפסע בינו לבין הנפילה, מה החזיק אותו שהוא החזיק מעמד? אולי אנחנו גם נלמד את זה ונלמד עצות, איך גם אנחנו נחזיק מעמד במשברים והניסיונות. נעבור עכשיו לזוהר הקדוש ונראה מה אומר הזוהר. רבי חייא פתח ואמר, מה שנלמד כרגע זה דבר כללי ואחר כך עוד נפרט אותו. רבי חייא פתח ואמר מה שכתוב, המשך הפסוק שם שכתוב לדוד ביותו במדבר יהודה, אז כתוב, דווקא נפשי אחריך. פירוש, אומר דוד, לפי שנפשי דווקא ללכת אחריך ריבונו של עולם, לכן בי תמכה ימינך, לכן תמכה בי ימינך לבעל אמות. אי קראית להסתכלה בי. מפסוק זה ישמע להסתכל ולהתבונן במה שאמר דוד, דווקא נפשי אחריך היינו. בגין דוד מלכה אהבה מדבק נפשי תדירה בתרי דקודשה ברוך הוא. לפי שדוד המלך היה מדבק עצמו תמיד אחרי הקדוש ברוך הוא. ולך האיש למילין אחרנין דעלמה אלא להידבקה נפשי ורעותי בי. לא חשש לדברים אחרים של חמדת העולם, אלא להידבק בו בנפשו וברצונו. כיוון די הוא אבא מדבק בקודשא ברוך הוא, כיוון שהוא היה מדבק בקדוש ברוך הוא, אבא תמיך בי ולשווקי. היה הקדוש ברוך הוא תומך בו ולא עזב. ולכן אמר כבי תמך ימיניך. מכאן אומר הזוהר, לבר נשקדתה להידבקה בקודשא ברוך הוא, מכאן אנו למדים לכל אדם, כשבא להידבק בקדוש ברוך הוא, קודשא ברוך הוא אחיד בי ולשוויק לי. הקדוש ברוך הוא אוחז בו ותומך בו בימינו ואינו עוזב אותו. למדנו כאן מאמר כללי שעוד נראה את הפרטים שיש בו, אבל מה הכלליות פה? יש מצוות עשה מהתורה, כך פסק בספר חיי אדם, כך כתב בספר החרדים, מצוות עשה מהתורה שהאדם יהיה דבק במחשבה שלו בקדוש ברוך הוא. שיוויתי השם לנגדי תמיד, משמעותה תחשוב על הקדוש ברוך הוא. בין אם זה בשעה שאתה עושה מצוות, בין אפילו כשאתה הולך ברחוב. גם כשאדם מניח תפילין, אם הוא מניח תפילין בתור שגרה, טק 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 טק, ולא חושב שהקדוש ברוך הוא ציווה להניח תפילין וכו', זה מכונה אוטומטית. צריך אדם לחשוב, מה אני עושה? אני מקיים מצווה, עכשיו אני, מצווה זה מלשון צוותא. עכשיו אני בצוותא עם הקדוש ברוך הוא, כשאדם מניח תפילין, וכן כל מצווה ומצווה. בין כשהאדם הולך ברחוב, בין כשהאדם שוכב במיטה, בין בכל מצב ומצב, תחשוב דבר אחד, יש בורא עולם. כשאתה חושב יש בורא עולם, המוח שלך דבק איתו ביחד. אתה חושב עליו, אז אתה איתו. אתה עם הקדוש ברוך הוא.
הפסוק אומר, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אם אתה דבק בקדוש ברוך הוא, אתה חי בעולם הזה ובעולם הבא. שיוויתי השם לנגדי תמיד, אז מה? כי מימיני בלמות. אתה לא תתמוטט. אפילו אם יהיה יצרים ויהיה וכו', תחשוב על הקדוש ברוך הוא, בכל זמן פנוי, בכל... אם מתקיפים אותך. יצרים רעים וכו', תחשוב, יש בורא עולם, יש בורא עולם, יש בורא עולם. אדם שדבק במחשבתו בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא מסיר מידה כנגד מידה את ההשגחה שלו מהאדם. הפסוק הרי אומר, עיניי תמיד אל השם, כי הוא יוציא מרשת רגלי. אם העיניים שלך תמיד הם אל הקדוש ברוך הוא, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? יוציא מרשת רגלי. אפילו הסתבכתי בתוך הרשת, הגדר המפוטלת הזאת, הדוקרנית הזאת, גדר תיל הזאת, אני מסובך, מוצא את עצמי בפנים, ברשת רגלי. אבל אם עיניי תמיד אל השם, הוא יוציא מרשת רגלי. אנחנו בני אדם, וכל אדם מוצא את עצמו באיזשהו שלב בחיים, תראה לאיזה מצב הגעתי, אחד חס ושלום מוצא את עצמו גרוש, השני מסכן, פתחו לו קבר ל-20 שנה, ובמעלה, מזונות, רק עובד בשביל לתת מזונות, השלישי מתקשה בשידוך, הרביעי, אוי ואבוי, איזה חובות נפל, החמישי הוא עשיר ומיליונר, אבל מיליונר בצרות, כל יום בית משפט אחר, רחמנא ליצלן, השישי, הבן שלו ברח לו מהבית, השביעי, הבת שלו, אוי ואבוי, צרת הבת, וכן על זה הדרך, צרות ויסטורים לא חסר. מוצא אדם את עצמו יום אחד, תראה, אני בתוך רשת. אבל הפסוק אומר, עיניי תמיד אל אדוני, כי הוא יוציא מרשת רגלי. אתה תסתכל עליו, תחשוב עליו, הכל ממנו יתברך. ריבונו של עולם, יש בורא עולם, העולם לא יפקר. יש בורא עולם, בכל דרכיך דעהו. תדע, קדוש ברוך הוא נמצא. בכל מקום שאתה, זוהי מצווה מהתורה שמתבצעת אפילו במחשבה. אתה שוכב על המיטה בלילה, קשה לך להירדם. תחשוב, יש בורא עולם, יש בורא עולם. אתה נוסע בכביש, תחשוב, יש בורא עולם. כל עניין ועניין, תחשוב, יש בורא עולם. אני אפרט ואנתח את זה עוד קצת יותר. מה תחשוב, יש בורא עולם? תחשוב, בגדולת בורא עולם, כמה הוא גדול. תחשוב, על הקדוש ברוך הוא, כמה הוא משגיח על הבריות ועל החסדים. שלושה דברים, שוב אני חוזר. כמה הקדוש ברוך הוא גדול, השתבח שמו לעד. כמה הקדוש ברוך הוא משגיח על כל בריאה ובריאה, ואיזה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. זה נקרא במילים אחרות התבוננות. עבודת ההתבוננות היא עבודה גדולה ורמה שמתחילה על פי פשט ותכליתה בהררי שמיים על פי סוד, מה שעשו כל אדמורי חב"ד הגדולים, רבנו בעל התניא, זכותו יגן עלינו ועוד, זו עבודת ההתבוננות. אדם יכול לשבת ולחשוב, והוא חושב ומתבונן כמה גדול בורא עולם. לדבר זה יש דרגות שמתחילות מדרגת אפס עד שלבים עליונים מאוד. ככל שהאדם מתבונן יותר, האדם הזה דבק בקדוש ברוך הוא יותר, והוא ינצל ולא ייפול בין מהסתרה אחרה, בין מהאויבים הקמים עליו. רבנו הרמב״ם, כולנו יודעים איזה אדם גדול היה רבנו הרמב״ם, בין בענייני גשמיות, בין בענייני רוחניות. אם בגשמיות, רבנו הרמב״ם הרי היה רופא המלך. רבנו הרמב״ם היה חכם גדול, בעל מדע, ואם בתורת ישראל אין לנו עד היום הזה שום פוסק מספרי הפוסקים, אפילו לא השולחן ערוך, שכתב ספר הלכות מקיף אפילו על ההלכות שיהיה בימות המשיח. איך יבנו את המזבח, מה יהיה? בשולחן ערוך לא כתוב הלכות לבימות המשיח. הרמב״ם פסק הלכות עד כדי כך. אומרים, כתב הרמב״ם, אם תחפש הלכה מסוימת, חפש אותה בספרים שלי. ואם לא מצאת, סימן שלא למדת טוב. לא השארתי הלכה אחת בכל התורה שלא עמדתי עליה. הכל נמצא ברמב״ם. אצל התימנים מקובל שמי שלומד הרמב״ם לא יחזור בגלגול. למה?
כי כל אדם חייב לקיים את כל התורה, אבל לא כל מצווה אתה יכול לקיים. אז לפחות אם אתה לומד אותה, כאילו קיימת. לדוגמה, מצוות גירושין. יש מצווה מהתורה, אז לך תגרש את אשתך עכשיו בשביל לקיים מצווה מהתורה. אבל אם לא למדת, לא קיימת את המצווה הזאת. אז איך אדם ישלים את המצווה הזאת? על ידי שאתה לומד את ההלכות של זה, נחשב לך כאילו קיימת את המצווה הזאת גם כן. הרמב״ם כלל בספרים שלו את כל המצוות שבתורה. אז ככה שאם אתה לומד את הכל, אף פעם אתה לא צריך לחזור בגלגול. כך מקובל אצל התימנים. רבנו הרמב״ם פתח לנו שער, מה זה נקרא להתבונן? והוא כותב כך בהלכות יסודי התורה, ואני מקריא. האל הנכבד והנורא הזה, מצווה לאהוב אותו, ליראה אותו, שנאמר ואהבת את אדוני אלוהיך, שנאמר את השם אלוהיך תירא. שואל הרמב״ם, ואיך היא הדרך לאהבתו ויראתו? איך תגיע למצב כזה שתהיה ירא שמיים שלא תחתה? איך תגיע למצב כזה שתהיה איתו דבק, תאהב אותו? בשעה שיתבונן האדם במעשיו וברואיו הנפלאים הגדולים, ויראה מהם חוכמתו שאין לה ערך ואין לה קץ, מיד הוא אוהב ומשבח ומפאר ומתאווה תאווה גדולה לדעת את השם הגדול. כמו שאמר דוד, צמאה נפשי לאלוהים לאל חי. כשמחשב בדברים האלו עצמה, מיד הוא נרתע לאחוריו, ויפחד ויודע שהוא בריאה קטנה, שפלה, אפלה, עומדת בדעת קלה, מעוטה לפני תמים דעות. כמו שאמר דוד, כי הראה שמך מעשה אצבעותיך, אז מה אנוש כי תזכרנו, בן אדם כי תפקדנו. פירוש הדברים, תסתכל איך, מה ברא הקדוש ברוך הוא בעולם. תסתכל על השמש, תסתכל על הריח, תסתכל על הכוכבים, תסתכל על בעלי החיים. מי יכול לעשות דבר כזה? אתה יודע מה הטמפרטורה של השמש? כמה מיליונים הטמפרטורה שלה, כמה מעלות? אם השמש הייתה יותר קרובה בסנטימטר אחד, אני לא יודע בכמה לכדור הארץ, כדור לא היה מחזיק מעמד. או גבוהה יותר מדי, היה כאן כערך. איך הקדוש ברוך הוא תלה אותה בדיוק במקום הנכון? איך כל יום היא יוצאת מאותה נקודה ויודעת לחזור בדיוק לאותו מקום? איך הם הכוכבים? איך זה שיש כוכבים כאלה שהם גדולים אפילו מהשמש? השמיים מספרים כבוד אל. אומר דוד המלך, כי אביט שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. כשאני מתבונן ורואה כמה אתה גדול, ריבונו של עולם, אז מה אדם כי תזכרנו? מה אני בכלל? בריאה קטנה, איפה אני בכלל ואיפה אתה? כשאדם חושב בדברים האלה, האדם זוכה, דבר ראשון, להיות דבק בקדוש ברוך הוא, אבל הוא זוכה להיות נכנע. הוא זוכה להכנעה ולענבה. זה היה הסוד של דוד המלך. מכאן לימדו אותנו חז"ל עוד פרט ושתיים. כדי שתכיר את בורא עולם ותדע כמה הוא גדול וכמה שטויות ואבלים יש לעומתו, הגמרא מסכת שבת אומרת, אמגושי, אמגושי זה כשפים. מותר לאדם ללמוד כשפים. למה? שנאמר, לא תלמד לעשות, אבל אתה למד לאורות. להתעסק עם כישוף בפועל אסור. אבל ללמוד את החוכמה הזאת ולראות כמה היא טיפשית, איפה היא ואיפה באמת הכוח של בורא עולם ואיפה כוח הקדושה, ושתדע גם להכחיש את אלו שבאים עם כוח הכשפים, איפה אתם ואיפה כוח הקדושה שהוא מעל זה. הגמרא ממשיכה ואומרת, כל היודע לחשב תקופות ומזלות ואינו מחשב, עליו הכתוב אומר, את פועל אדוני לא יביטו ומעשה ידיו לא ראו. אומרת הגמרא, לך תתעסק עם הורוסקופ, לך תתעסק עם גלקסיה. מניין שמצווה על האדם לחשב תקופות ומזלות, שנאמר, ושמרתם ועשיתם כי אי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. איזו היא חוכמה ובינה שהנה לעיני העמים? ואומר, זה חישוב תקופות ומזלות. זאת אומרת, אומר לנו רשי, יש חוכמה גדולה, אני רוצה להקריא את רשי, חוכמה ניכרת היא שמראה לגויים סימן לדבריו בהילוך החמה והמזלות, שמעידים, שאומר, שנה זאת תהיה גשומה או שנה שכונה, כי כל העיתים הולכים לפי מהלך החמה והמזלות והמולדות, לפי השעה שמתחילה השמש לשמש. תסתכל איך בורא עולם ברא את העולם בטכניקה מחושבת, איך הגלגלים עוברים, איך הכוכבים, איך המזלות, איך האורוסקופ בנוי,
כמובן הכל בשביל להבין את חוכמת בורא עולם, שברא את העולם במשטר כזה, איך בשעה ראשונה משמש כוכב שבתאי, אחר כך צדק, אחר כך מאדים, לבנה, איך זה חוזר חלילה. כמובן, לא שזה משפיע עליך בתור יהודי, כי בתור יהודי למדנו בשיעור הקודם, אתה יהודי מעל המזל, זה לא מדבר אליך המזל שלך. אבל אחרי הכל, הקדוש ברוך הוא שהנהיג את העולם על פי גלקסיה כזאת, תראה באיזה חוכמה הוא הנהיג אותה. תסתכל, איך העולם בנוי. אלו ועוד, כשאדם עומד ומתבונן במעשה ויצוריו, מכאן יש גם טעם יותר ללכת לגן החיות. למה? אתה הולך לראות את הבורים הנפלאים שברא הקדוש ברוך הוא. תסתכל, איך הטווס הזה נראה, השתבח שמו לעד, מי יכול לייצר ססגוניות כאלה? כמה פיקסים יש במצלמה, 1,000,000 פיקסים, 3,000,000, זה תראה הצבעים שלו, איזה שלל צבעים יש לו לטווס הזה היפה. תראה זה התוקי הזה, איך נראה, איך זה הוא נראה, איך החיה הזאת נראית, איך הקדוש ברוך הוא ברא לכל בעל חי את התכונות שלו, את ההסוואה שהוא צריך לפי הנתונים שלו, כל בעל חי. למקום חיותו, לזה ברא פרווה, לזה לא, כל בעל חי גדל במקום אחר. כשאדם מסתכל על זה, הוא אומר, השתבח שמו לעד. הוא מקבל התפעלות בנפשו. זה מה שעשה דוד המלך, ובכוח זה הוא לא נפל. אנחנו עכשיו נקרא עמוד שלם בזוהר ברציפות, ונראה את הדברים מפורשים. פתח רבי שמעון ואמר, עמוד ב', לפרש מה שכתוב, מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו. והקדים ואמר כתיב מזמור לדוד בהיותו במדבר יהודה. תחזה דוד מלכה קודשה ברוך הוא יתרעה ביתיר מכל מלכים דעלמה. בואו ראה כי הקדוש ברוך הוא בחר בדוד המלך יותר מכל המלכים שבעולם. כמדי יתמר כמו שנאמר ואבחר בדוד להיות על עמי ישראל, שפירושו שכל המלכים שמלכו בישראל כולם נבחרו מכוחו של דוד. כי דוד בחר הקדוש ברוך הוא תחילה וכולם נמשכו מבחירת דוד שהוא היה הראש לכולם. ושואל, מה היא טעמה? מהו הטעם הדבר שהקדוש ברוך הוא בחר בדוד יותר מכל המלכים שבעולם? או איך החזיק דוד המלך מעמד עם כל הניסיונות וזכה להיות מלך? ומשיב, בגין דוד מן יום הדאבה הזל בתר הענה במדברה. לפי שדוד מן היום שהיה הולך לראות את הצון במדבר, אבא מסתכל אתם במדברה עובד אומנותה דקוצ'ה ברכו. היה מסתכל שם במדבר במעשה אומנותו של הקדוש ברוך הוא, דהיינו במהלכי הכוכבים והירח והמזלות, ובזה היה משיג את כוחם ופעולותם על הארץ. והכל הבין דוד המלך מצד ההסתכלות וההתבוננות התמידי בהם, וראות שינוי הליכותיהם במדבריות, מקום פנוי שמתגלה כל האופק, ולא יעקבו הערים והאילנות והבניינים את ראייתם. כי דוד היה במדבר מקום פנוי ורחב, ואהבה משבח, ועל ידי זה היה משבח לקדוש ברוך הוא, ואהבה אמר, כי הראה שמך מעשה צבעותיך ירח וכוכבים אשר כוננת. מה אנוש כי תזכרנו ובן אדם כי תפקדנו. מההתבוננות היה מגיע לענבה. איפה? במדבר. מדבר זה מקום פתוח, אתה רואה את השקיעה בדיוק, איך היא הולכת, את הזריחה, איך הגלגל של השמש עולה, איך הוא אדום, איך הוא זה, זה מה שהיה רואה דוד. מה היא טעמה? מהו הטעם ולמה יספיק זה לבחור בדוד? ומשיב בגין דעה בלילה כל בני עלמה שכבן הימין על ערסיו. לפי שבלילה כל בני העולם שוכבים ישנים במיטתם ותועמים טעם מיטה בשנתם. ואיהו הווה יטיב במדברה, הוא היה יושב במדבר ומעדר שינה, מנדד שינה, שינה מעיניו כדי שלא יטעם טעם מיטה על ידי השינה שהיא אחת מ-60 במיטה. והווה הסתכל בשמיה בסערה וכוכביה ומזלה. היה מסתכל ומתבונן במאורות השמיים, דהיינו בלבנה, בכוכבים, במזלות, בעובדי דשמיה, בשאר מעשי השמיים, כדי לתת שבח לשמו יתברך. ואבא אמר, ואז היה אומר, כי הראה שמך, וגומר, וכתיב שם בהמשך שבחו, אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ, על ידי זה תדיר אבא דחיל ומשבח ומרומם לקודשה ברוך הוא, תמיד היה ירא ומשבח ומרומם לקדוש ברוך הוא. גם כשהוא היה במצב רדיפות, היה מחפש את גדולת הקדוש ברוך הוא, לבטל אבא עריק מקמי חמוי. אחר כך כשחמיב שאול המלך רצה להרגו, הוא ברח מפניו, והלך נע ונד, עם כל זה, בכל העקוד אהבה לאהבה משבח ומצלק עמי קודשה ברוך הוא. בכל הצרות שהיו לו, היה משבח מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. והשתה בי אותו במדבר יהודה, ועתה שהיה במדבר יהודה, דאהבה שאול מלכה רדיף בטרה, ששאול המלך היה רודף שם אחריו, והיה ראוי שמחמת הטרדה, לא יהיה לבבו פנוי לשיר.
אבל אם כל זה אהבה, אמר שירה, היה אומר שם שירה לקדוש ברוך הוא, כי אין תרדות הזמן חשובות לפניו, ולא תרדות את רנניו. לכתיב כמו שכתוב, מזמור לדוד בהיותו במדבר יהודה. הטעם שאומר שהיה במדבר יהודה, היינו באתר דעבור התפינה בטרה, במקום שהיו רודפים אחריו, אמר מזמור לקדוש ברוך הוא, ומה אמר דוד שם? ומה אמר דוד? אלוהים, אלי אתה שחרקה, צמאה לך נפשי, היינו כמן דצחה למשתה, כמי שצמא לשתות, אוף אחי אנה צחה נפשי לגבח, כמו כן אני, צמאה נפשי אליך. ומה שכתוב, כמה לך ושרי, היינו תאיבה לגבח בשרדי לי, חושקת אליך גם הבשר והגוף שלי, למעבר נפשה ובשרד דווקא לגבח, שיהיה הנפש והבשר דבוקים בך. ומה שכתוב בארציה ועייף בלי מים, יש לשאול, מהי בלי מים? מה הייתה כוונה דוד בזה? ומשיב, דלת אמן נהירות דהורייתא, כי אין שם במדבר את אור התורה. כי אין מים אלא תורה, ולא דווקא תורה אין שם. אלא נהירות דין אור העילה, אין שם גם הערת אור העליון. לפי שהמדבר הוא משכן החיצונים, לכן אין אור הקדושה מתגלה שם, לכן צמאה לך נפשי. ומה שכתוב, כן בקודש חזיתיך, יש לשאול מהי טעמה, מהו הטעם שאמר דבר זה ומשיב. אלא מה שאמר, כן בקודש חזיתיך, היינו שאמר דוד, מה שאני כוסף אליך, היינו אף על גב דענה במדברה דע, אף על פי שאני במדבר הזה, באתר די הוא אחי, במקום שאין בו התגלות אור הקדושה, אבל אנא חמלך להידבקה בך, אני רואה אותך להידבק בך, ותאיב הבטרח למחמי עוזיך וכבודיך, אני חושק אחריך לראות עוזך וכבודיך, ודי הוא כמה דכתיב, וזהו כמו שכתוב, מושכני אחריך מרוץ. הזוהר הקדוש גילה לנו את הסוד של דוד. בכוח מה היה דוד המלך מחזיק מעמד בכל הניסיונות והמשברים? בכוח מה זכה דוד המלך למלוכה לו ולזרעו אחריו? שהיה עובד עם המוח לקדוש ברוך הוא. מתבונן. נמצא במקום חושך, במדבר, נרדף ממערה למערה. דוגמה זה, יש אדם מאיתנו, נמצא באיזה ג'ונגל, עובד שם בערים, חוצב להם כבישים, נמצא באיזה מקום נידח בעולם, נמצא אפילו כאן, בתוך ארץ ישראל, אבל במקום, שמו אותו שומר, מסכן רוצה להתפרנס היהודי, הלך לשכת עבודה, נתנו לו להיות שומר, מאבטח, מה יעשה כמו דחליל, כל היום תעמוד, אבל איפה שמו אותו? באיזה פתח של בר מינן או פאב מינן, רחמנה ליצלן, והוא צריך לעמוד שם, ועם המגעץ הזה לעבור על הגופות של האנשים. אוי ואבוי, איזה גיהנם שמתם אותי פה. מי נכנס, מי יוצא, ואני עכשיו צריך להיות פה מאבטח בשביל הפרנסה. או אפילו שמו אותו משרד ממשלתי, רחמנה ליצלן. יש הרבה אנשים שכחו כנראה את הבגדים בבית, ונכנסים לשם בקיץ. לצערנו, והוא עכשיו צריך להיות מאבטח, צריך לזכור אחד אחד שם, מה יש לך בתיק, ומה פה, ומה החביאו, ואיפה מצפצף ואיפה לא. הוא נמצא במדבר היהודי הזה, בתוך גלות. אוי, מה עושים, מה עושים? לימדו אותנו כאן כלל, תחשוב על בורא עולם. תחשוב שכולם הם יצורים של בורא עולם. תחשוב כמה גדול בורא עולם, כמה חסדים עושה איתך הקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע. עצם זה שאתה עומד על הרגליים, עצם זה שאתה רואה בעיניים, עצם זה שאתה חי ונושם. היי, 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 תחשוב, תחשוב, תחשוב כמה טוב הבורא עולם הזה, כמה גדול הבורא עולם הזה. כמה שליחים יש לו, כמה מלאכים יש לו. כשאדם חושב על זה, אז הוא חושב, אז מה אני בכלל? אפילו לא גרגיר חרדל. וכל הגלקסיה הזו, תחשוב כמה גויים יש בעולם, כפי שתמדנו בשיעורים קודמים, 82 מיליון נוצרים, 77 מיליון איראנים, רחמנא ליצלן, מיליארד וחצי יש לך את הסינים, כן? מיליארד 300 את האודים, כמה זבובים יש בעולם ככה, אתה רואה? ובסוף כתוב בתנך, כתוב לנו, כשיבוא משיח צדקנו, ואת הצרעה ישלח השם לפניך. אתה יודע מי יטפל בהם? צרעה. זה מה שהקדוש ברוך הוא ישלח עליהם. ככה, איזה דבור, משהו כזה, יבוא זה, שלח את כולם. כמה גדול בורא עולם הזה. דוד המלך היה מתפעל ומסתכל, ריבונו של עולם, כמה אתה גדול וכמה אני קטן. עבודת המוח הזאת של ההתבוננות, ואז היה מגיע להכנעה וענווה, וזה מה שיחזיק מעמד. ואז גם ראה את חסדי השם איתו, כי מי שחושב כל הזמן על בורא עולם, הקדוש ברוך הוא גם חושב עליו יותר בהשגחה מכל אדם אחר. המדרש מספר לנו
כשהיה דוד המלך רועה את הצאן, אז היה הולך במדבר, ופעם התחיל, ראה איזה מקום כמו הר, התחיל לעלות עם כל הצאן, על ההר שהוא ראה, אבל פתאום מתגלה לו שהוא לא עלה על ההר, אלא הוא עלה על חיה, על בהמה שנקראת ראם. ראם. ראם, רש א' מהם, זה לא צומת ראם, אלא זו חיה, בהמה שנקראת, היא בהמה טהורה. בהמה טהורה, רק אין לנו מסורת לאכול אותה, היא נקראת ראם. זו בהמה ענקית, אומרים לנו חז"ל. הראם האמיתי, בהמת ענק. פתאום הוא רואה שזה היה ראם ישן, שהוא חשב שזה איזה אר או גלבוע, ועלה עליו עם כל הצאן, והראם הזה התעורר, עומד על הרגליים, והתחיל לפעק. דוד המלך עם כל הצאן מוצא את עצמו עכשיו בגובה, וואי, עם מלא, מה אני עושה עכשיו? רק שזה לא יעשה איזה נענוע בגוף, משליך אותי לפה, עושה אותנו פירורים. עובר ליד הראם, רק הוא מסתכל על הקרניים של הראם, הוא מודד אותם, אומרים חז"ל, הוא רואה 50, הוא רואה שזה 100 אמה, שזה 50 מטר, רק הקרניים של הראם. מדרש מפורש, מדרש אחר טוב, פרק חב ב'. אומר ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אתה יודע, אני תמיד איתך ביחד, ריבונו של עולם, דווקא נפשי אחריך, אם תוציא אותי מהנזק הזה של הראם, אז זה מבטיח לך, אם אני אזכה, אני בונה לך בית מקדש בגובה של הקרניים של הראם הזה, ריבונו של עולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא מיד? שולח את האריה. מגיע האריה, הראם רואה את המלך מגיע, בא להשתחוות. אז הראם היה עומד, עכשיו התיישב. איזה יופי, עכשיו דוד יש לו הזדמנות, יוצא עם כל הצנופ, קופץ מעל הראם, אבל אוי ואבוי, מהפח אל הפחת, למה הוא ניצל עכשיו מהראם, מהגובה של הראם. עכשיו מי עומד מולו? אריה. אמרים לי, ריבונו של עולם, עוזר לי, ריבונו של עולם, מפי קרני, מקרני רמים עניתני, ריבונו של עולם, תעזור לי. מה זימן הקדוש ברוך הוא? צבי. ואז האריה ראה את הצבי, רץ אחרי הטרף הזה של הצבי, ועזב את דוד, ודוד עשה ויברח. מי שמתבונן על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מתבונן עליו. הסתכל עליו, הסתכל עליך. זה מה שעשה דוד המלך. תמיד דבק בקדוש ברוך הוא חושב עליו. הקדוש ברוך הוא גם חושב עליו, בהשגחה פרטית, בעצרה. המדרש אומר, דוד היה רועה את הצאן, ואחר כך הלך ונהיה מלך. היו כולם אומרים, איך זה? מי רועה צאן? היא המלך. כפי שאמרנו, שמואל, לוקח אותו מהצאן, עושה אותו מלך. אמר להם, דוד, תאמינו לי, גם אני לא יודע על עצמי איך נהייתי מלך. אבל רוח הקודש השיבה ואמרה, מאת אדוני הייתה זאת. היא נפלאת בעינינו, בעיניכם זה נפלא, אבל מעט השם הייתה זאת, מי שחיפש את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא איתו. דוד המלך היה זהיר במצוות יותר מכל אדם, כך אומרים חז"ל. אפילו שהיה בא מן הדרך והיה פטור מתפילה בציבור, הגיע באמצע הלילה, אין מניינים, אין כלום, לא היה עושה כך, אלא בכל מקום שהיה הולך לא היה מונע את עצמו בתפילה בציבור. תינוקות שהיו בימי דוד המלך היו יודעים לדרוש את התורה 49 פנים טהור, 49 פנים טמא. והיה דוד המלך מתפלל עליהם, אתה אדוני תשמרם. דוד המלך, גבורה, תורה וענווה היו בו. הקטין את עצמו אצל מי שגדול ממנו בתורה. היה מלך והיה אומר לכולם, אני לא מלך, השם ימליך אותי. זה לא אני מלך, השם ימליך אותי. היה גיבור ואמר, אני לא גיבור, השם נתן לי כוח. היה עשיר ואמר, איני עשיר, קדוש ברוך הוא העשיר אותי. ירד למלחמה וניצח, אמר, לא מהגבורה, הוא עזר לי. אני בצדק אחזה פניך, איני בא לפניך אלא כעני המבקש צדקה. כשהיה לומד דוד תורה, היה לומד בהכנעה. כל זמן שהרב שלו היה קיים, עירו היה עירי, היה דוד מלמד והיה יושב על קרים וקצתות. כשנפטר הרב שלו, היה מלמד תורה, יושב על הקרקע. אמרו לו, למה על הקרקע? היה מקטין את עצמו. אומרים חז"ל, לא גבה ליבי בשעה שמשך אותי שמואל. לא רמו עיניי בשעה שהרגתי את גוליית. לא הלכתי בגדולות בשעה שהעליתי את הארון, ונפלאות ממני בשעה שהחזירני הקדוש ברוך הוא למלכותי, כגמול עלי נפשי, כיונק הזה היוצא מבטן האימא שלו, ככה לא התגאיתי, כמו תינוק כל פעם שנולד קטן, מה אני ומה חיי.
אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אפילו לעתיד לבוא בגן עדן, אני לא מחפש לשבת עם הגדולים, תן לי לשבת עם הקטנים. אברהם ויצחק ויעקב שישבו פנימה בחדר, משה ואהרון שישבו בטרקלין, אני תן לי לשבת בסף בחצר, חצרות בית השם, מספיק לי. הקטין את עצמו בעולם הזה, הקטין את עצמו לעולם הבא, ואפילו שעלה למלוכה לא שכח מאיפה הוא בא. אומרים חז"ל, דוד המלך הוציא מטבע, מטבע מלכותי. מה חקק על המטבע? מצד אחד חקק עליו מקל ותרמיל, ומצד שני מגדל. מה רצה לרמז? אפילו שעליתי עכשיו ויש לי מגדל, מגדל דוד, אבל תהפוך את המטבע, אל תשכח מאיפה באת, עם המקל והתרמיל, אל תשכח שאתה נולד. דוד היה ענב גדול, והענבה איך הוא הגיע אליה? על ידי שהיה מתבונן במעשה השם, אז איפה אני ואיפה ואיפה? בואו נקרא את הזוהר הקדוש. פתח הוא סבא ואמר, מה שכתוב, אדוני לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. הנה דוד מלכה אמר דה, דוד המלך אמר פסוק זה, בגין דאהבה מלכה אילאה ושליטה על כל מלכי נילאין ושליטין דאית ממזרח ועד מערב. לפי שהיה מלך גדול ושליט על כל המלכים הגדולים והשליטים שיש ממזרח ועד מערב. השאלה נשאלת, הגם שלא מצינו שדוד שלט על כל המלכים, כי אם שלמה בנו, מכל מקום, בערך שהיו מתייראים מכוחו וגבורתו, נחשב כאילו שלט עליהם. ואם כל זאת שהוא היה כזה גדול, לא סליק על ליבה להסתעה מהרחל, לא עלה על ליבו לסור מדרך הענבה, ותדיר שפיל ליבה כמי מראה. תמיד היה משפיל את ליבו לפני קונו, וחד אבה לעי באורייתה, אבה מתגבר כארי. כשהיה עוסק בתורה היה מתגבר כארי, ועינוי תדיר מאיכין באר עם התחילו דמרה. עיניו תמיד היו מושפלות לארץ, מיראת קונו. מכאן יש לאדם ללמוד, שבעת עוסקו בתורה יהיה בפחד, ורעדה, בהכנעה, כי החפבת אותיות היוצאים מפה האדם בשעת הלימוד, מעוררות את שורשיהם למעלה בקודש. וחד אבה אזיל בן עמה לאהבה בגסות רוח הכלל, גם כשהיה הולך בן העם, לא היה בו גסות הרוח כלל. ועל דה כתיב, אדוני לא גבה ליבי, הוא מפרש לו, גבה ליבי דהיינו. אף על גב דהן המלכה שליטה על כל שר מלאכים דעלמה, אף על פי שאני מלך השולט על כל שאר מלכים שבעולם, ולא רמו עיניי דהיינו בזימנה דהנה קיימה כמח לעי באורייתה, בזמן שאני עומד לפניך ועוסק בתורה, ולא הילכתי בגדולות ובנפלאות ממני, דהיינו בשעת הדהנה זיל בן עמה, בשעה שאני הולך בן עם. ואי דוד מלכה אמר אחי, שאר בני עלמה על אחת כמה וכמה. אם דוד המלך השפיל על עצמו ואמר כך, שהיה לו באמת במה להתגאות, היה מלך שאר בני אדם, על אחת כמה וכמה שראוי שהתנהגו כך. כמה צריך אדם להיזהר במידת הענבה, ואני רוצה להסביר מספר מילים בנושא הזה, מה זה ענבה, מה זה מידת הענבה. יש ספרי מוסר הרבה, אבל אני אקח איזה פרק אחד מספר אורחות צדיקים, שער הענבה, אסביר מספר פרטים קצרים בזה. והוא כותב, ענבה היא מידה טובה, זה הפך הגאווה. גאוותן אינו מתקבל לפני השם, הוא תועבת השם, מתפלל ולא נענה, גם כי תרבו תפילה אני לא שומע, נסגרו שער השמיים לפני הגאוותן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני והוא לא יכולים לגור במקום אחד, מי ביקש זאת מידיכם רמוס חצריי. אבל הפוך לעומת זאת, אדם שמתנהג בהכנעה וענבה, לענבים ייתן חן, מתפלל והקדוש ברוך הוא מקשיב, תרם יקרא ואני אענה, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. מה זו ענבה? ענבה זו הכנעה ושפלות הנפש. בן אדם נכנע, ותכף נסביר. חושב על עצמו כעין, נבזה בעיניו, ומה הוא חושב? וזה מה שעשה דוד. יחשוב בעצמו שהוא בריא ועשיר, והקדוש ברוך הוא היטיב עמו טובה, שאינו ראוי לה. תראה כמה נתן לי הקדוש ברוך הוא, ואני לפי המעשים שלי, איפה אני ואיפה מגיע לי מה שקיבלתי מבורא עולם. ושיחשוב כמה גדול הקדוש ברוך הוא ורוממותו, מה אני בריאה שפלה מאוד. הרי כל המעשים טובים שאני אעשה ואוכל לעשות, זה לא כטיפה מן הים, לעומת החסדים שהקדוש ברוך הוא מטיב איתי. ענבתן הוא גם ענב במשא ומתן. תמיד הולך לפני משורת הדין, גם עם הפועלים, העבדים והמשרתים, הוא מתנהג בהכנעה. לא שהוא בוס, ובגלל שהוא בוס, אז הוא מדבר בלשון פקודות גם איפה שלא צריך לדבר.
דבר פשוט שמעסיק או אדם שהוא בוס צריך לדבר בלשון פקודה כדי שיעשו את מה שהוא צריך, אחרת תמרחו אותו. אבל יש מקומות גם בתוך העבודה שזה לא לצורך העבודה, שם אתה לא חייב להיות קשוח, שם אתה לא חייב להיות עם ראש למעלה. תתנהג כבן אדם כלפי כולם. אדם שנכנע שומע חרפתו ואינו משיב. איך היה דוד המלך? שמעי מקלל אותו, שמעי בן גרה, כללה נמרצת. הוא אומר, השם אמר לו כלל, עזבו אותו. זה הבן אדם שנכנע מה אני ומה חיי. הכנעה כלפי רבותיו, הכנעה אפילו כלפי תלמידיו. הרי רב בפרידה חזר 400 פעם ללימוד לאותו תלמיד ולא החזיק מעצמו, אני רב, אתה תלמיד, מי רואה אותך בכלל? לא הבנת פעם, פעמיים, שלוש? לא, לא הבין, הסביר לו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. ועוד ענווה יש, שהאדם ילמד אפילו מהקטנים, מכל מלמדי השכלתי. יש אדם, יודע שהילד הזה יודע, או שמישהו יודע, אבל הוא מתבייש לשאול אותו. לא מהכבוד שלו. מכל מלמדי השכלתי, תוריד את הראש. דוגמה הכי פשוטה, ספירת העומר. איזושהי סיבה, בן אדם לא זוכר כרגע כמה. כמה ספר אתמול, שהוא יודע מה לספור היום. יש איזה ילד לפניו, הוא יודע שהילד הזה יודע. אבל לא מהכבוד שלו לשאול את הילד, כמה ספרו ספירת העומר. מכל מלמדי השכלתי, אדם שהוא ענבתן, מכניע את עצמו, אז תשאל מילד קטן. אדם שהוא ענב, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, זה אדם מצליח. איך ניכר הענבה, אם הבן אדם ענב או לא? איך תכיר בן אדם? או איך תכיר את עצמך, אם אתה חושב שאתה ענב או שאתה אשכול ענבים אולי? איך תדע אם אתה הגעת לענבה? הוא כותב לנו שישה דברים. הראשון, בכעס. כשמישהו מכעיס אותך, כשמישהו מבזה אותך, איך התגובה שלך? אם באותו רגע אתה מוריד את הראש, סימן שהגעת להכנעה, הגעת לענבה. הדבר השני, כשחס ושלום הגיע לאדם איזה הפסד, או חס ושלום איזה נזק, איך הוא מקבל את הדברים? האם הוא ברוגס עם הקדוש ברוך הוא באותו יום? בגלל שלא הלך לו, אז היום הוא לא יניח תפילין, בגלל שלא הלך לו, לא יבוא למנחה ערבית, בגלל שלא הלך לו, אז ברוגס עם כל העולם. או שהוא מכניע את עצמו, הכל מהשמיים, תיקונים, כפרת עוונות, תודה רבה על מה שיש, מסתכל על החצי כוס המלאה. הדבר השלישי, אם אדם שומע אנשים שמשבחים אותו, מעללים אותו, איך הוא מגיב בפנימיות שלו? יש אדם משבחים אותו, אני ראיתי בעיניי אדם כזה, שהיו משבחים אותו ואמר להם, עוד, עוד, כן, תגיד עוד, עוד. לא האמנתי לעצמי שאני נמצא בעולם הזה. עמד גבאי בית כנסת, ואנשים שבחו אותו ואמר, תגידו עוד, עוד, עוד. זה מחלה, שאנשים שיש להם את המחלה הזאת, מחלת הגאווה, הוא אוהב שישבחו אותו. אבל אדם באמת, שהוא הגיע למדרגת ענווה, אז אם משבחים אותו, הוא מקבל סלידה מזה. צובט לו הלב על זה, איפה אתה ואיפה, הוא יודע בעצמו את הנגעים שלו בעצמו. איך אומר הפייטן בוידוי בערב כיפור, לך אלי תשוקתי. ושם אנחנו אומרים, חטאי לו יריחון שכני, אזי ברחו מעווני. חטאי לו יריחון שכני, את החטאים שלי, אם היו מריחים השכנים שלי, אזי ברחו מעווני, היו בורחים ממני. אם מישהו היה מריח איזה חטאים עשיתי היום. עכשיו בא מישהו ומכבד אותך, ומשבח אותך, ואתה נהנה מזה. אמר לי צדיק אחד בירושלים, מקובל אחד, רב שנהנה כשמנשקים לו את היד, אוי לו ואוי לחייו. כשמנשקים את היד לרב, אותו רב צריך להרגיש שדוקרים ופוצעים אותו, אז הוא רב אמיתי. זה לא פשוט, כל אדם לפי גודלו, אם הוא רב או כל אדם אחר, תדע, זה שאתה מקבל כבוד מבני אדם, זה איסורים. כי באמת מה אתה ומה חייך, תזכור מה עבר עליך בחיים, מה עבר עליך היום הזה, כמה יכלת לעשות יותר בעבודת השם ומעטת. זה נקרא אדם באמת ענבתן, כשזה כואב לו, כשהוא נכנע. הדבר הרביעי, אם הקדוש ברוך הוא נתן לך עושר, נתן לך בנים, נתן לך חוכמה, כמה שקדוש ברוך הוא נותן לך יותר, אתה מכבד את הקדוש ברוך הוא יותר. נתן לך עושר, אתה הולך לתת צדקות יותר. נתן לך חוכמה, אתה הולך לזכות הרבים החוכמה שלך יותר. אתה מראה ששום דבר לא שלך, הכל ממנו יתברך. דבר החמישי, שאדם יודע להיכנע אפילו מצד עצמו, ואם הוא יודע שהוא טעה כלפי מישהו, הוא הולך לבקש ממנו סליחה. אפילו אם אותו אדם הוא קטן ממנו,
אבל הוא יודע, אני טעיתי. אז הוא יודע להוריד ראש, להגיד טעיתי. בכלל זה רב לתלמידיו, או אדם כלפי חברו, לפעמים מוצא את עצמו שטעה, אבל בשביל לא לשבור את המילה שלו, הוא ינסה לטייח ולצפות את המילה הזאת עם אלף שקרים, מקדימה ומאחורה ומכל הכיוונים. זה גאוותן, כדי לא לשבור לעצמו את המילה. אבל אם אתה אדם אמיתי, אדם נכנע, אז אתה פשוט מאוד אומר, טעיתי, בן אדם, מותר לי לטעות, טעיתי. תוריד את הראש, תבקש סליחה גם אם פגמת כלפי אדם. הדבר השישי, מענה רך ישיב חוכמה. כשאתה מדבר עם הזולת, דבר איתו בהכנעה. אף פעם אל תרים את הכל, אף פעם אל תקרא לבן אדם, אלו, בוא. מה זה אלו? איזה מין מילה זה אלו? אז אחד אמר, אני לא יודע איך קוראים לך. לא יודע, תגיד יהודי. יהודי, תקרא לו ישראל. ישראל, ישראל, כולנו עם ישראל. אבל מה זה המילה הזאת, אלו? זה זלזול באדם. אם כן, אדם שזוכה לענווה, עקב ענווה יראת השם. ידרך ענבים במשפט, ילמד ענבים דרכו. את אשכון את דקה ואת שפל רוח. כי רם אדוני ושפל יראה. על מי הקדוש ברוך הוא מסתכל? על מי שמשפיל את עצמו. התורה, אנחנו מתקרבים לחג השבועות, על איזה אר ניתנה? סיני. על אר סיני. למה אר סיני הכי נמוך? זה שהקטין את עצמו במלחמת הערים, בוויכוח הערים. אדם שהוא ענב, אומר המדרש, יש אדם שמקריב קורבן עולה, יש קורבן מנחה, כל אדם לפי הקורבנות מקבל את שכרו. אבל מי שמתנהג בענבה, מעלה עליו הקדוש ברוך הוא כאילו הביא כל הקורבנות שבעולם. אדם שמתנהג בענבה, דן את כולם לקו זכות, לקו זכות, ותראו עצה של החכם. שאלו פעם חסיד אחד, איך זכית להיות אדם כזה גדול? אמר להם, כל אדם שראיתי, ראיתי אותו יותר טוב ממני. איך? אם הוא היה אדם חכם, אמרתי, בטח הוא יראה שמיים יותר טוב ממני. הוא יודע איך עובדים את הקדוש ברוך הוא יותר טוב ממני. ואם הוא היה אדם טיפש, אמרתי, בטח זה, אם הוא עובר עבירות, עובר בשוגג. אבל אני, שאני חכם, עובר במזיד. אז הוא צדיק יותר ממני. ואם הוא אדם זקן, הייתי אומר, זה בטח עשה יותר מצוות ממני. ואם הוא צעיר, הייתי אומר, בטח הוא חטא פחות ממני. על כל אדם ואדם מצאתי, אם הוא עשיר, אמרתי, בטח נתן הרבה צדקות. ואם הוא עני, אמרתי, בטח לא היה לו אמצעים איך להגיע לידי חטא, כמו שאני חטאתי. באופן שכל אדם ואדם הייתי מחפש איך הוא יותר גדול ממני. המלכת לחברך עליך, זה אדם ענב. אבל כמובן ענב כלפי מי? ענב כלפי עצמך, כלפי הבורא. לא תגיד עכשיו אני ענב, אם אחד עובר עבירה מחלל שבת, אני ענב ולא ידבר איתו, לא יגיב לו. לא, איפה שצריך להילחם, תילחם. אבל ענב כלפי עצמך. הוא אומר לנו לסיום, בעל אורחות צדיקים, אם יבוא אדם ויבוא היצר הרע שלך ויגיד לך, הרבה מבני הגיל שלך גאוותנים, וחוץ מזה תראה לי בן אדם בעולם הזה ענב עכשיו. תראה לי בן אדם ענב אמיתי, מי יכול להיזהר בזה? כמה בני אדם יותר גדולים ממך ויותר חכמים ממך, הם עם ראש גבוה. מה אתה רוצה פתאום להיות ענב לצאת כנגד כולם? הוא אומר, בוא תראה איזה שטות זה. משל לאדם שחס ושלום כואב לו העיניים, והוא יודע שיש רפואה מסוימת שאפשר להשיג אותה, למרוח בעיניים ולהתרפא. הוא יודע. האם אותו אדם יבוא ויגיד, בשביל מה אני אתרפא? יש הרבה עיוורים בעולם, הרבה עוורים בעולם, זה עוד אחד, עוד עיוור אחד בעולם, בשביל מה אני לתרוח אחרי הרפואה? מי יגיד דבר כזה? הוא ירוץ לקחת את הרפואה. אז מה אם יש הרבה עיוורים? אתה רוצה להצטרף למועדון שלהם? אף אחד לא ירצה להיות כזה. ככה גם כן בעניין הזה של המידות. אז מה אם יש הרבה אנשים שהם גאוותנים? אבל יש תרופה. יהודי נולד לעבוד על עצמו. איך אומר רבי למלך מליזנס, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. האדם לא נברא אלא לשבור את הטבע. כל תינוק נולד עם גאווה. גאווה זה טבע. עם גאווה, אני, שלי, אני, שלי, שלי, אני, כל ילד קטן, נולד עם גאווה. אנחנו נולדנו על זה, כי אחרת האדם לא היה מתקדם בחיים, אם לא היה לו שאיפה וזה וראש גבוה. אבל העבודה שלנו לדעת איך למזער את עצמנו, סופו של דבר. הוראינו לדעת שהענווה היא תוצאה של ההתבוננות בגדולת השם.
שאדם מסתכל כמה הקדוש ברוך הוא גבוה, וכמה הקדוש ברוך הוא עליון, וכמה הקדוש ברוך הוא מטיב איתי, וכמה חסדים הוא עושה, ואיך הוא ברא שמש, ירח, כוכבים, את הכל, אז כמה אני קטן, ומה אני ומה חיי. אז האדם הגיע לענווה. על ידי ההתבוננות במעשה השם, אדם הגיע לענווה והכנעה. וזה היה הסוד של דוד המלך. שהיה מתבונן, מעשה השם, הגיע לענווה והכנעה, וכך ניצל מהיצר הרע. נמשיך בזוהר. רבי עשה פתח ואמר, הקדים לפרש מה שכתוב, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותיי, והסבחה באוהלו זבחי תרועה, שירה וזמרה לאדוני. ואמר, תחזק, עד קודש ברוך הוא יתרעה בברנש, בואו ראה כשהקדוש ברוך הוא חפץ באדם, על ידי מעשיו הטובים, או על ידי ששב אליו בתשובה, בהכנעה, והתקבלה תשובתו, והתכפרו עוונותיו, זקיף לי על כל בני עלמה, אז מנסה אותו על כל בני העולם, ועביד לרשע דחולה, עושה אותו ראש על כולם. ומקבלים אותו עליהם לראש ברצון טוב. וכולו שנאו יתקפיין תחותוי, גם כל שונאיו נכנעים לפניו. מי שמכניע את עצמו, הקדוש ברוך הוא מגביע אותו. וראיה לזה, כי דוד מלכה שנאו לאחוי, דחו למיניו. דוד המלך שנאו אותו אחיו, דחו אותו מהם, כמו שאמר, דחו דחיתני לנפול. אבל הוא הכניע את עצמו. קודשא ברוך הוא הרים לי על כל בני עלמא, הקדוש ברוך הוא הרימו ונשאו על כל בני העולם, ועזרו, כמו שאמר, והשם עזרני. אתה חמו ירק מקמא, בא חמיב שאול המלך ורצה לאורגו, וברח דוד מלפניו. קודשא ברוך הוא הרים לי על כל מלכותי. אחר כך הקדוש ברוך הוא הרימו ונשאו על כל מלכותו. וזה שאמר, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותיי, וכולו אבו קרעים וסגדין קמא, כולם היו קרעים ומשתחבים לפניו, מי שבורח מהכבוד, מכניע את עצמו, הקדוש ברוך הוא, הכבוד רודף אחריו, הקדוש ברוך הוא מגביע אותו. ואמר כי, ודוד מלכת אדיר, היו אבא שפיל גרמה לגבי קודשה ברוך הוא, דוד המלך, תמיד היה משפיל את עצמו לפני הקדוש ברוך הוא, כי אין לפניו כבוד מלכות, אבל לפני עם בני ישראל היה מתנהג כמלך שאין כבודו מחול מפני שנוגע בכבוד המלכות. צריך להראות סמכות. ואמר דה את מעלת ההשפלה. דכל מן דמאיך גרמה כמי קודשה ברוך הוא, כי כל מי שמשפיל את עצמו לפני הקדוש ברוך הוא, אי הוא זקיף לעל כולה. הקדוש ברוך הוא זוקף ומגביע אותו על הכל. ובגין כך התראה בקודשה ברוך הוא בעלמה ובעלמה דעתי. משום כך רצה ובחר הקדוש ברוך הוא בדוד בעולם הזה ובעולם הבא. למה? כי הוא הכניע את עצמו. בעקבות מה הוא הכניע את עצמו? שהיה מסתכל ומתבונן במעשה הקדוש ברוך הוא ובגדולתו. ואז הקדוש ברוך הוא הרים אותו בעולם הזה ובעולם הבא. הוא מפרש. בעלמה דין בעולם הזה רצה בו דכתיב שאמר לחזקיהו המלך. וגנותי על העיר הזאת להושיעה למעני ולמען דוד עבדי. אם כן בעולם הזה מדובר כאן אחרי דורות, כשהיה מזרעו חזקיהו, מזכיר הקדוש ברוך הוא את זכותו של דוד. בעלמא דאתי רצה בו בעולם הבא, דכתיב בעת הגאולה, במהרה בימינו אמן, וביקשו את אדוני אלוהיהם, יבקשו בני ישראל מהקדוש ברוך הוא כל צורכם, ואת דוד מלכם, וגם יבקשו את דוד מלכם, כי הוא יהיה מלך המשיח, משיח בן דוד, וממנו יבקשו שאלתם, כי הוא ימלוך עליהם. ופחדו אל אדוני אז יפחדו את השם שלו יסיר שכינתו ביניהם ואל טובו ויפחדו שלו יאבדו את השפעת טובתו וטוב באחרית הימים זה יהיה בסוף הימים בעת הגאולה העתידה בימי המשיח הוא מפרש כי דוד הוא אהבה מלכה בי אלמה דוד הוא היה מלך בעולם הזה ודוד יהיה מלכה לזמנה דעתה דוד יהיה המלך לעתיד לבוא כי הוא יהיה מלך המשיח ועל דה ועל זה אמר דוד, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. מי זה אבן? זה הוא. רצה לומר, לפי שהשפיל את עצמו ונעשה מרכבה לשכינה שהיא שפלה ודלה בעולם הזה, לכן לעתיד לבוא, כשתעלה השכינה למקומה רמתה, אז גם הוא וכל השפלים יעלו אימה ויסיסו אימה. אם כן גילנו את הסוד, מה החזיק את דוד המלך? עם כל הניסיונות וכל הקשיים, ואנחנו צריכים גם לאמץ את הסוד הזה. תתבונן, תחשוב על הקדוש ברוך הוא יהודי, תחשוב עליו, הוא יחשוב עליך, תתבונן כמה הקדוש ברוך הוא גדול, תתבונן כמה חסדים הוא עושה לך, תיכנע מה אתה ומה חייך, ואז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם בך יטיב לך. נקודה נוספת, דוד המלך שהשפיל את עצמו, הוא היה דוד המלך, מלך, אתה יודע מה זה מלך? מלך יש לו ארמון, מלך שופט את עם ישראל, דוד המלך היה דן את עם ישראל בצדק, הפסוק אומר, והיה דוד עושה משפט וצדקה. מה זה משפט וצדקה?
כשהיו באים אנשים לפניו, היה קודם כל מנסה לעשות פשרה. בוא, קודם כל, לא מלחמה, לא דין, פשרה. אבל אם היו מתעקשים והיו רוצים דין, היה דוד המלך שופט אותם, אבל מה היה עושה? אם יצא אדם אחד חייב במשפט, והיה יודע דוד שאותו אחד שהתחייב בדין כרגע, מסכן הוא עני ואין לו לשלם, היה דוד בדרך לא דרך, שולח לו ממון בדרך נסתרת, שיוכל לשלם את מה שנפסק לרעתו בדין. על זה אומרים חז"ל, היה מוציא מנה משלו ונותן לו. איפה תראה לי שופט כזה, ששופט בן אדם ויצא בן אדם חייב, והשופט יודע מסכן אין לו זה אותו אחד, ילך ויסדר לו מאחרי הקלעים, איך אותו בן אדם יהיה לו איך להחזיר, איפה תמצא שופט כזה? זה היה דוד המלך. דוד המלך היה שופט בחוכמה, כבר מאותו ילד, עוד לפני שנהיה מלך. המדרש מספר לנו, שפעם אחת ששאול עדיין היה מלך, ודוד היה ילד קטן, היה סיפור כזה. הייתה אישה אחת, עשירה מאוד, בעלה עשיר מאוד, והיא עשירה מאוד, אבל בעלה חלה ונפטר מהעולם, והשאיר את האישה הזאת אלמנה, עם הרבה מאוד כסף וזהב. והמושל של העיר שם עין על אותה אישה. אותה אישה לא רצתה להתקרב למושל הזה, אבל מצד שני אי אפשר להתחמק ממנו. אמרה, מה נעשה? נעשה ואיברח. אבל איך אני אברח? יש לי הרבה כסף, הרבה זהב, איפה נשים את זה? עלה בדעתה רעיון, מה עשתה? הלכה לשוק, קנתה 40 קדים גדולים, מילתה את כל הכסף והזהב שלה שם, 9 עשיריות מכל קד, מילתה בכסף וזהב, ולמעלה בעשירית העליונה שמה דבש, מילתה בדבש מלבעלה. אחרי שמילתה את כל ה-40 קדים האלה ככה מנפוחים בדבש, עם הכסף וזהב ועליהם ציפוי דבש, הלכה לשכן שלה, אמרה לו, תשמע, אני חייבת לנסוע לחוץ לארץ לכמה ימים, אני אחזור לפה, אבל יש לי כמה 40 קדים של דבש, אתה מוכן להיות שומר, אני גם אשלם לך על זה, תהיה שומר על ה-40 קדים. אמר לה, אין שום בעיה. הביאה עדים שהוא השומר שלה על הקדים. נסעה לחוץ לארץ, ברחה מהמושל הזה, שלא ייגע בה. עבר זמן, והנה אותו אחד שלקח את הקדים האלה לפיקדון אצלו, עשה 7 ברכות לבן שלו. ובמסיבה של 7 ברכות, אמרו אנשים, אין לך משהו מתוק. הכל הבאת לנו שתייה חריפה, זהו, תן בסוף משהו מתוק כאן בפה. נזכר, יש קדים של דבש של אותה שכנה. אמר, ניקח משהו, אחר כך אני מלא לה בחזרה. הביא קד אחד, מתחיל לפתוח, מוציא דבש, ועל המטבעות, זהב, תכשיטים, זה. השתגע בן אדם, אמר, זה לא 7 ברכות, זה 7 מיליון ברכות. עכשיו איזה מזל יש לבן שלי פה בחתונה. הולך לקד השני, יאללה אותו דבר, השלישי, הרביעי, השתגע, הבן אדם מסתחרר, עצר את 7 ברכות, אמר להם, תמשיכו, אני עוד מעט בא. רוקן את כל 40 קדים, מה זה, איזה עושר, מה עשה? רוקן את כולם, הלך הביא דבש ככה מהשוק, מילא את הכל בדבש, תייח, דבש רגיל, תייח את כל האלה בדבש, שיב את כל הכסף והזהב לקח. עבר זמן, המושל מת. זה שרצה לרדוף אחרי אותה אישה מת, האישה שמעה, אמרה, נחזור לעיר שלי. חוזרת אותה אישה לעיר, דבר ראשון לך את השכן, אומרת לו, מה עם הקדים שלי? אומר לה, בשמחה, הנה, הייתי שומר נאמן, קחי את הקדים בחזרה. לוקחת את 40 קדים, הגיעה הביתה, מתחילה להוציא את הדבש, וואלה, דבש, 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 עד הסוף. השני, השלישי, הרביעי, וואו, אלי, התחילה לבכות, וואי, אלי, מה, כל העושר שלי הלך לתימיון. בא אליו, אמרת לו, היה פה כסף, היה זהב. אמר לה, גבר, נתת לי חביות דבש. אמרת לו, היה זהב בפנים, אמר לה, יש לך עדים, יש לי עדים. מה עדים? עדים בחביות דבש. זה מה שאלת, אפילו עדים לא יודעים. הלכה לבית דין של שאול, שלח אותה לסנהדרין. כולם דנו, אמרו, גברת, יש לך עדים שהיה בפנים זהב? אין לך. יש לך עדים שהיה חביות של דבש? קיבל דבש, מה את רוצה? הייתה אישה, אותה אישה הולכת ובוכה בשוק. ראה אותה דוד הקטן, אומר לה, למה את בוכה? היא אומרת, תראה, אני הפקעתי חביות, ציפיתי את הכסף בפנים, עם דבש מלמעלה, וזה הבן אדם לקח כל הכסף. אמר לה, הלך לסנהדרין, כן. הלך לשאול המלך, כן. אמר לה דוד, תשמעי, לכי תגידי לשאול שאת מעוניינת שאני אהיה הדיין, אני אפסוק את ההלכה. אמרה לו, בסדר, הלכה לשאול, אמרה, זה הילד דוד, אמר, מוכן לפסוק את ההלכה, תן לו רק רשות. אמר, נותן לו רשות, בוא נראה אותו. בא דוד, קרא לאותו אדם, אמר, תביאו את 40 קדים. הביאו את 40 קדים.
הוא אומר, יש לך עדים, גברת, שנתת לו קדים של דבש? אומרת לו, כן, יש לי עדים. הביא את העדים, אתם עדים שהוא נתן קדים של דבש? כן. שואל אותה, בעל הבית, אלו הקדים שנתת? היא אומרת, אלו הקדים. אני ציירתי עליהם אפילו וכו', זה הקדים. שואל את אותו אדם שקיבל לשמור, אתה גם מסכים שזה הקדים שקיבלת, זה הקדים שאתה מחזיר, לא החלפת את הקד אפילו במשהו אחר? אומר, אני מסכים ומעיד. אומר דוד המלך, עכשיו תביאו לי קד ריק. מביאים לו קד ריק, מרוקן קד אחד מהדבש עד הסוף, לוקח פטיש, עובר את הקד שנשבר לשתיים, מבצבצים להם כמה מטבעות מהדפנות. לוקח את הקד השני, מרוקן אותו עד הסוף, לוקח פטיש, עובר אותו, מבצבצים כמה מטבעות. למה? כי הרי כשאתה שם מטבעות ועל זה דבש, אז הבדפנות של הקד נשארים פה ושם קצת מטבעות. ככה שבר את כל ה-40 קדים. אמר לו, אתה רואה, 40 קדים, כולם באיזה דופן יש להם מטבעות תכשיטים בצדדים שנשארו. עכשיו תודה שאתה לקחת את זה. אין לך ברירה. אמרת, אותם קדים לקחת, אותם קדים החזרת. מאז יצא חוכמתו של דוד המלך, איזה חכם זה, יכל למצוא אפילו בין הצדדים, בין השיפולים, בין החורים שבכלים, יכל למצוא את התרמית הזאת. גם כשגדל דוד המלך, ואחר כך היה שופט של עם ישראל, היה מתפלל הרבה שלא ליפול לידי חטא, בטעות, במשפט. הרבה פעמים יש לבן אדם עדים וזה עדי שקר. התלמוד ירושלמי מספר לנו, מעשה היה באדם חסיד, אדם צדיק, שהלך ברחוב בדרך, וראה שני בני אדם נזקקים לכלבה. רחמנא ליצלן. אותו רב הולך ברחוב, רואה רחמנא ליצלן, שני יהודים, רחמנא ליצלן, עושים מעשה אישות עם כלבה. אבל אלה היו רשעים גמורים. איך שראו אותו? מה הם אמרו בליבם? אמרו, זה הרב שראה אותנו, עכשיו ילשין אותנו לדוד המלך, דוד המלך יטפל בנו. מה עשו? אמרו, בואו עכשיו אנחנו נלך נלשין עליו לפני שהוא ילשין עלינו. באו שניהם לפני דוד הרשעים האלה, אמרו, הרב היהודי הזה הלך עם הכלבה שם, הוא חטא עם הכלבה, מה שהוא הרב היה צריך לעשות להם, הם הלכו ושמו עליו. עכשיו מה עושה? דוד חוקר אותם, שואל אותם, מנסה, אין ברירה, יצא דינו של אותו אחד למות. והיה דוד המלך כואב לו מאוד, עד שהתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, ליבו לא נתן לו, כי ידע זה דין מרומה, אבל מה יעשה? התפלל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי. המשפט הזה של כלב, אומר התלמוד ירושלמי, ריבונו של עולם, הצילה מחרב נפשי, היה מתפלל שלא יצא משפט מעוות. אומרים המפרשים, אחרי שהוא הרגיש, בסוף התגלה העניין, שזה שקר וכו'. הגיע עדות מאיזה מקום, והתגלה העניין שדוד צודק. אם כן, דוד המלך לא נכשל, והם העלילו עלילה. אם כן, גם לשפוט אנשים, צריך סיעת הדשמיה, אפילו אם יש עדים, אפילו אם יש מסמכים, דוד המלך, היה לו סיעת הדשמיה מהשמיים שלא ייקשל. הנה המאמר בזוהר הקדוש שמדבר על משפטי דוד. מה שכתוב, מלך במשפט יעמיד ארץ, זה דוד מלכה. זה נאמר על דוד המלך, דכתיבה, היא דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. הרי שנזכרה בו מילת משפט, והוא קיים הרעה, הוא קיים את הארץ בחייו. אבל תדע לך, גם בזכותי קיימה לבטר דנה. גם בזכותו קיימת אחר הסתלקותו. זאת אומרת, זכותו ממשיכה ומגינה על עם ישראל. ומפרש. תחזה קודשה ברוך הוא בגנאון דצדיקיה. בואו ראה, הקדוש ברוך הוא מרחם על עולם בזכות הצדיקים. אף על גב דפורענות ההתגזר על עלמה, שאף על פי שנגזרה פורענות על העולם, מתעקבה בגנאון ולא שלטה על עלמה. מתעכבת בשבילם ואינה שולטת בעולם. וראיה לדבר, כי כל יומו ידי דוד מלכה התקיימה הרעה בגיני. כל ימם של דוד המלך נתקיימה הארץ בשבילו, בזכותו. לבטר דמית התקיימה בזכותו, וגם אחר שמת התקיימה בזכותו. דכתיב שאמר הקדוש ברוך הוא, וגנותי על העיר הזאת להושיעה למעני ולמען דוד עבדי. זאת אומרת, זכות דוד המלך עומדת לעד לדורי דורות. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. אני רוצה לסיים את השיעור הזה עם סיפור קצר. הרי שאנחנו ראינו בזוהר הקדוש, ישבנו ולמדנו כאן שיעור שכולו דיבר בסיפור של החיים של דוד המלך, איך נרדף, מה עשה וכו'. אבל לא למדנו רק שיעור בהיסטוריה, למדנו את המוסר השכל שיש בזה. כל הסיפורים שבתנ"ך יש בהם מוסר השכל. זה זוכה אדם כשבא לשיעורי תורה, ותשמעו את הסיפור הבא.
מעשה בעשיר אחד, אדם מיליונר גדול מאוד, שנסע למדינה מסוימת לעשות עסקה, נסע ליריד, ללכת ולעשות עסקה שמה. שמע איזה גנב מדופלם, שאותו עשיר נוסע לעשות איזה עסקה גדולה, אמר, זה ודאי לא הולך עם ידיים ריקות לעשות עסקה, לוקח איתו את צרור כספו, אני אעקוב אחריו באיזשהו שלב בדרך לפני העסקה, נעשה החלפות, ניקח ממנו את כל מה שנמצא אצלו ונגנוב אותו. וזה היה עשיר, כמעט לא מחטיא אל הסער, תמיד הולך על מכה, עושה אותה. איך שאותו עשיר יצא, אז לא היו הולכים עם כרטיסי אשראי, בן אדם בא עם חליפה נקייה, כל אחד היה הולך עם כסף שטרות בכיס. אותו אדם נוסע באונייה, אותו גנב סוחר חדר באונייה לידו, ליד אותו עשיר, מנסה להריח אותו מימין, משמאל, לא מוצא כלום. מגיעים למדינה השנייה, לעיר המסחר, אותו אדם נכנס לבית מלון עד יום העסקה, הגנב נכנס אחריו לבית מלון, עוקב אחריו איזה קומה, איזה חדר, הגנב סוחר חדר מולו. כל פעם שיוצא אותו אדם מהחדר, נכנס הגנב, בולש לו את החדר מתחתית ועד התקרה, מה הוא לא הופך שם, שטחים, הכל, מזרונים, וואלה, לא מוצא כלום. אומר אותו גנב, לא יכול להיות דבר כזה, תשמע, בן אדם יוצא לעסקה, הוא יצא. בטוח הוא יוצא לעסקה. ודאי הביא איתו חבילה של כסף. איפה הכסף הזה נמצא? עוד הוא עוקב ומחפש, יום אחד אמר, יהיה מה יהיה, אני חייב לבדוק, אולי שם על הגוף שלו באיזה דרך. חיכה להזדמנות שהעשיר הזה נכנס למקלחת, פרץ לו לחדר מהמרפסת כשהוא במקלחת, נכנס לתוך החדר, בלש את הכל, לא ישאיר שם בדיקת חמץ, מציץ עליו גם במקלחת, אין כלום. אומר, לא יכול להיות, הבן אדם יצא עם כסף. הגיע היום לפני העסקה, אותו גנב לא יכל להחזיק מעמד יותר, נופק בדלת, הרי במלון שכה חדר מולו, נופק לו בדלת, אומר לו, תשמע, אדוני, אני רוצה להגיד לך משהו, אבל שמע, אני אומר לך את האמת, אני גנב א' מיום שהתחלתי לגנוב, ועד היום כבר 40 שנה, לא החטאתי את המטרה. אין דבר כזה, יצאתי למשימה, לא עשיתי. אתה הבן אדם הראשון שאני מוריד את הכובע בפניך, לא מוצא את הכסף שלך. תגיד לי, אתה, איפה הכסף שלך? מבטיח לך, לא נוגע בזה. יהיה, מה, אני לא נוגע, מילה של גבר, אני לא נוגע לך. רק תגיד לי, איפה הכסף? אומר לו, תעמיד לי עדים, שאתה לא נוגע, אני אגיד לך. הביא לו עדים. בבקשה, אבל רק תגיד לי, אני חייב, אני סקרן לדעת, איפה שמת? אני חיפשתי אפילו כשאתה במקלחת, מה לא עשיתי? למצוא איפה הכסף? לא מצאתי. אמר לו, הביא עדים? אמר לו, עכשיו בוא איתי. אמר לו, לאן? אמר, בוא, אני אלך, איפה הכסף? אמר רגע, מה, לא בחדר שלך? אמר לו, לא, בוא איתי. יוצא ממנו מהחדר במלון, לחדר ממול, דופק בדלת, אמר לו, רגע, זה החדר שלי. אמר לו, בוא איתי. גנב אומר לו, זה החדר שלי. אמר לו, בוא איתי, ניכנס. נכנס לחדר של הגנב, מרים את המזרון, אמר לו, הנה פה. מתחת למזרון שלך, אתה הגנב, אתה שמרת לי על הכסף. הכי טוב שיכול להיות, הבנת? זה עברו הספרים הקדושים. אתה יודע, יש בן אדם מחפש את הישועה במקומות רחוקים, מה הוא לא עושה למצוא את המזל שלו, הולך לאורוסקופים, הולך לבבאים, הולך לפה, הולך לשם, מחפש עצות איך להגדיל את ההכנסה בחיים, איך לעשות כך, איך לעשות כך. מה אני אומר לכם, יש אנשים עשירים, אני מכיר אותם, אין להם חיים, מתרודים כל הזמן איך לשכפל את הכסף, מה לעשות פה, מה לעשות שם. יש אדם אפילו לא עשיר, רק אדם כמותנו, אבל כל הזמן תרוד בענייני העולם, מה הוא יעשה ויצליח, מה הוא יעשה, כמה הדברים של האדם בראש. אבל יש דבר אחד הכי פשוט, הישועה נמצאת אצלך, כי אם קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו. בוא לשיעור תורה, תשמע שעה, שעה וחצי סיפורים, תבוא תשמע אם אפשר לקרוא לבת שלך נוגה או לא נוגה, תבין, אתה יכול לפתור הרבה בעיות עתידיות על ידי שאתה מגיע לשיעור התורה. הכל תלוי, נמצא מתחת למזרון של הגנב, הישועה נמצאת אצלנו, לא נחפש אותה במקום רחוק. יהי רצון שזכות דוד המלך תגן בעדנו, בעד כל ישראל, לגאולה קרובה, ברחמים, אמן, כן? יהי רצון. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצון.